השועלים, השועלים המחבלים, השועלים המחבלים בקרמים. אני אומר לכם, הפיסטוק האלה ואלה שמהשב"כ שיושבים על השידורים האלה וגורמים למה שקורה פה להיות, לא נותנים לי לעלות, ובסוף שמו אותי גם במצב רוחבי, כאילו אופקי. פתאום גם דרך מפתח הגאולה, הם הבינו שאני משדר משם, אני עוקף את ההגבלה. אז הם עשו לי את זה גם באתר של מפתח הגאולה. טוב, אז אנחנו בעזרת השם, למרות השעה, למרות אין בזמן הזה שעה מיוחדת, אבל זה מה שיש, ועם זה אנחנו צריכים להסתדר. אז ככה, קודם כל שיעלו ויגיעו וכל ה... עכשיו הם גם אומרים חיבור איתי. טוב, איפה חיים מניסי ניסים? אנחנו נצטרך לעבור לעזרת השם בקרוב, נעבור למשהו אחר בשידור בעזרת השם, ואז יהיה בעזרת השם. בקיצור, יש צופים וצופיות, ועין לציון צופייה. קשה ככה לשדר, הם יודעים, הם מחבלים, אבל בסדר, נו, ככה זה מה ש... תראו את רוח התקופה, שגם ל... קיבלתי ממישהו בהר ציון, תראו מה הם עשו, אגדה של... תראו, הם שמו... של פסח, שמו את הפיסטוק כאילו בעוד פי. באנגלית זה F, אנו שיעופו. אבל אתם יכולים לראות שכאילו, אתה יודע, לוקחים את זה גם לליל הסדר, את ה... את העניין של ה... אתם רואים? הגדה של פסח, פיסטוק. תבינו כמה העסק הזה, אתה אומר, אפילו הזה נראה כמו מה שנקרא צ'אטים או כאלה, זה, שתבינו לאן העסק הזה הולך, ובואו נדבר על המצב שלנו היום. הנה ימים באים, אומר בורא עולם, שיהיה בו ערד, מה זה 205 בתנ"ך? בעזרת השם יהיה לך זיווג הגון, בעזרת השם לך ולכל מי שצריך זיווג. אתם יודעים שקריאת ים סוף, אתה, אם אתה רוצה, דיברנו שהשידור הזה נקרא, הוא נקרא, שבעם ישראל, הרי השם אומר להם, הייתם לי לעם סגולה. באותו מקום של אותו עם סגולה, מתאבים הרבה סגולות. זאת אומרת, מה זה בכלל עם סגולה? כאילו, לאן זה עובד? אז רק שנדע, שתדעו, שהסגולה, אז אנחנו אומרים את זה גם כשאנחנו קוראים בחנוכה, הוציא את הסגולה. קודם כל, הסגולה זה מלשון הסגול של השלוש נקודות באיות העברי. נכון, יש סגול, כמו שיש חירי, קשורוק, יש סגול. והשלוש נקודות זה בעצם... שלוש נקודות המרכז, שבעצם מתוכם זה סגול A. עכשיו, אז מה שקורה מבחינת, אני חושב שהם עושים בכוונה, או שאולי יש בעיות באינטרנט, אני לא יודע. אבל אצלי זה די בכוונה, כי הם העבירו אותי בכוונה למצב אופקי, ולא למצב רחב. דווקא בדרך מפתח הגאולה, זאת אומרת, הם עלו שאני משדר, כי הם עשו לי את זה בערוץ הרגיל, ראו שאני עברתי מפתח הגאולה, אז חסמו לי גם פה, וגם פה הם עושים את הבעיות. אז טוב, אנחנו על הפעם וחמתם נעלה, כי כל מה שחשוב זה גם מה שאומרים ולא רק מה שרואים. ופה בעזרת השם נוכל... מיד אחרי החג, בעזרת השם, שיהיה לנו, בוא נראה לאן זה הולך, ואז... אז תדעו, אז קודם כל אמרנו שעם סגולה, זה גם משקל סגולי. יש במשקלים, במידות,
שני סוגי משקל. יש משקל שנקרא משקל סגולי, ויש המשקל הרגיל של מה שאתה שוקל. זאת אומרת, המשקל הסגולי לכל חפץ בעולם, זאת אומרת, אם אתה שוקל טון קש, ואתה שוקל טון פלדה, אז המשקל הסגולי, זאת אומרת, שניהם זה טון במשקל הרגיל. כי יש כזו בדיחה, כאילו שאומרים, כאילו, מה שוקל יותר, טון פלדה או טון קש? אז הקש, המשקל הסגולי שלו, הוא מהווה כמעט, אין לו משקל, כי אם תיקח כמה, תיקח בנפח, קש, נגיד, תמלא קופסת נעליים בקש, זה הנפח. תמלא קופסת נעליים בפלדה, זאת אומרת, שתיהם אותו גודל, אותו נפח, אבל משקלים שונים לגמרי. זאת אומרת, המשקל הסגולי של הדבר הוא שונה. זאת אומרת, אז עם ישראל, המשקל הסגולי שלו מול כל העולם הוא שונה. אנחנו נקראים עבריים, זאת אומרת, אנחנו כמו הפלדה, וכל השאר זה קש. מהמשקל שלנו, מבחינת הרעיון, והייתם לי לעם סגולה, אז זה משקל שונה, כי משקל סגולי של אדם ברחב מול הגויים או מול כל מה שנמצא בעולם, המשקל הוא שונה. זאת אומרת, אתה, זאת אומרת, נראה אותו דבר, נגיד, אבל, כמו הגוי, נראים אותו דבר, אבל בפנים הנפח, בחוץ הנפח זהה, אבל המשקל של יהודי, של עם ישראל, של מה שהוא בנוי, זה שונה לחלוטין ממשקל סגולי שיש בגוי, במחשבות שלו, בדרך שלו. אז אפשר להבין וללמוד מתוך כל הסיפור הזה, שגם רגליים לשמחה. חיים מבין את העניין של לא אומרים מועדים. תזכרו, לא כותבים מועדים, מי שלא ראה. מועדים זה נופלים, אז אל תיפול לא לשמחה ולא לעצב. אל תיפול בכלל, תעמוד, ותעמוד תמיד שער בשמחה. אז זה חלק מהעניין. אז עכשיו, אז מה העניין של הימים האלה שיש להם ימי סגולה? בכל חג, בכל זמן שאנחנו חיים, עוברים את החג, זה מלשון סיבוב. אתה חג במעגל זמן. מעגל הזמן, אצל הקדוש ברוך הוא ישר ואין סופי. אצלנו הוא עיגול, זאת אומרת, העיגול הוא סגור. זאת אומרת, אם אתה מתחיל מעיגול השנה, תגיד, לא משנה מאיפה, שמת את המחוגה באמצע, והתחלת לצייר עיגול, זאת אומרת, מאיפה שהתחלת, שם אתה תסיים. זאת אומרת, מעגל השנה נגמר במקרה שלנו באדר ב' ומתחיל בניסן. זאת אומרת, בין הסוף להתחלה, בין החיבור של הימים האלה של אדר מול ניסן, זאת אומרת שהקצוות ביניהם זה בין י' ד' ל-י' ד', היום אגב זה ת' זין, ובת' זין זה היה זמן המשתה והסעודה שעשתה אסתר המלכה. ושתדעו שהיום, לא הספקתי להגיד את זה אתמול, הסגולה היא, זאת אומרת יש בימים האלה, כל יום יש בו משהו מיוחד. אז אני אגיד לכם, נגיד במוצאי שבת, ביום שלישי בערב, מוצאי החג, אז יש סגולה שלוקחים שקית של מלח, ומיד שסופרים שגומרים את ספירת העומר, יש כאן עוד לפני שספירת העומר, בבתי כנסת מסוימים או בחלק, לוקחים שקית של מלח, נותנים את זה לאנשים, וזה שומר על האנשים, ויש לזה גיבוי, זאת אומרת, שומר על האנשים כל השנה. זאת אומרת, מעין הרע, מכל מיני דברים כאלה. שמירה. יש אנשים שהם לא אוהבים את הסגולות, היו אדמו"רים או כאלה שהיו בעבר. למה רואים ככה שיר? אני, תדעת, אני בשביל מתעכב שעה, הם פשוט, נגיד, צריך להגיד תודה שרואים. הם, כמובן שהפיסטוק והימח שימם בשם זכרם, ומי שעשה את זה, שישברו לו כל האצבעות, אני מאחל לו את זה, והוא גם בטח מקשיב עכשיו, הוא בטח נהנה מזה שהוא העביר אותי למצב אופקי, ולא מצב רוחבי. זאת אומרת, הם פשוט עושים את זה בכוונה. הם עשו לי את זה בשני טלפונים, שהיו לי על הפיסטוק הראשי. עברתי למפתח הגאולה, לעמותה. הם נכנסו ועשו את זה כמו שעשו. אז קודם כל מגיע להם שהשם יכחיד אותם מהעולם, את כל היצורים המכוערים האלה שבעצם
זה כמו החיילי, המפקדים בצבא, זה כמו הממשל. אנחנו, כמו שאת אומרת, צריכים להגיד תודה שרואים. נכון, אז אנחנו בשלב הזה נודה, אנחנו בעזרת השם נמצא דרך גם את זה לעקוף. תמיד זה אבא שצריכים להתחכם גם ליצורים האלה, יהיה השם בעזרנו. היום זה היום ההילולה של רבי מאיר אבו חצר, תדליקו לו נר, וזכותו תגן בעדנו ובעד כולם. אז אמרנו על העניין של... רגע, נראה. אוקיי, לא רואה פה, אני רואה ש... מה אפשר לעשות? אני אנסה רגע להוריד את זה טיפה. אולי זה ייראה קצת שונה, שנייה אחת. אין מה לעשות, כמה שאתה מנסה, זה לא הולך. טוב, זה מה יש, אם זה נחיה. העיקר ששומעים במקרה הזה. עוד מעט נוכל לעשות את זה קצת אחרת. תודה. אז הסגולה הזאת היא שלקחת שקית עם מעט מלח, מלח זה אותיות לחם. אסור לאכול לחם, אז תסבל את הכוח של האותיות במלח, והלחם זה אותם אותיות, שזה אנחנו גם טובלים, כי יש בזה כל מיני גימטריות, לא אכנס לזה כרגע, אבל זה מבחינת הרעיון, שהלחם והמלח, כשהם נפגשים, זה בעצם אותם אותיות. עכשיו, אותם האותיות, במיוחד שעכשיו המלח, זאת אומרת, אז יש בזה סגולה, ככה אומרים חכמים, ואם זה משתמשים, באותה שקית, שימו לכם, וזה בימי ספירת העומר, היום זה היום השני לעומר. מי שלא ספר, שיספור מעכשיו. טוב, אז בקיצור, אז אמרנו על הימים האלה, מה קורה בהם ומה העניין הזה של ימים של פסח. אמרנו, המעגל בתוך העיגול של, זה נקרא לחוג. לחוג זה להסתובב, החוגה זה מעגל השנה, שהוא עובד בפעימות של 12 בדרך כלל, ובשנה הזאת הוא עבד בפעימה של 13. ואז הפעימה ה-13 היא בעצם מרחיבה את המעגל, היא משנה אותו. אז מעגל, עכשיו למה החודש האביב, אתה נכנס לחודש הזה, אחד השמות שלו זה חודש האביב. אז זאת אומרת, השם האביב זה אב, כאילו האבא, אב י' ב'. אב י' ב' זה אב, קודם כל האבא שלנו ישראל זה אב של י' ב' שבטים, והאב של החודש האביב זה י' ב' חודשים. זאת אומרת, י' ב' זה 12, אז הסיבוב מחולק ל-12 פעימות. כל פעימה זה חודש אחר, ולכל חודש יש את המזל שלו. עכשיו, בין כשהתחלת להתחיל את הסיבוב של העיגול, התחלת דווקא באדר. זאת אומרת, התחלת בניסן, וסיימת באדר. התחלת, כי הוא נקרא ראש חודש חודשים מולכם, הוא נקרא חודש המלכים, הוא נקרא אביב, וכל אלה המשמעויות של חודש המלכים, והחודש, או ראש חודש חודשים מולכם, ראש חודש, זאת אומרת, השנה בעצם, וגם חומרים חכמים, שבעצם היו צריכים לפתוח את השנה מחודש הזה. רואים שמחודש ניסן תתחיל את התורה. למה התחלת עם בראשית? עכשיו, אז העניין הזה של, של לראות את מעגל הזמן, אתה צריך למקם את עצמך. עכשיו, כל אחד איפה שהוא נולד, הרי לכל אחד מאיתנו יש, זה לא רק תאריך לידה, זאת אומרת, זה לא רק המועד שבו נולדת. זאת אומרת, יש בחישוב באיזה יום בשנה, אם זו הייתה שנה מעוברת או לא שנה מעוברת. אחר כך, החישוב הנוסף, זה חישוב זמנים מדוקדק של הרגע בו נולדת. זאת אומרת, השעה שנולדת, הרגע שנולדת. למה העניין של הרגע? כי ברגע שהאדם, איש או ילד או תינוק או תינוקת נולדים, השעה, הזמן, הוא כל כך חשוב אם אתה רוצה להבין איזה אופי יהיה לילד. זאת אומרת, כמו שרואים שהאדם
למה הוא נקרא אדם? זאת אומרת, יש, כמובן שהוא מהאדמה, והמזל של האדמה וגם דם, מה שמקביל לזמן הזה, יש כוכב שקוראים לו מאדים. זאת אומרת שכשהוא נמצא בכל מיני מצבים במהלך התקופה שבה נולדים אנשים, אז רואים איפה היה, עכשיו ילד שיוולד במצב שבנקודה מסוימת שהמאדים כולו אדום, אז כשכולו אדום, אז אותו ילד יכול להיות, יתעסק בדברים שקשורים לדם. זאת אומרת, הוא יהיה שוחט, או לא עלינו יהיה רוצח, או יתעסק ברפואה, מנתח. זאת אומרת, כל מה שקשור לדם זה לפי רגע הלידה שלו. זאת אומרת שלכן, אז עכשיו, יש אחד שנולד במצב שבתאי. שבתאי זה דווקא קשור לשבת. זאת אומרת, יש, אני לא עכשיו אעשה את כל הגלגל המזלות, נתתי רק דוגמה שנוכל להבין. עכשיו, למה שכתוב על דוד המלך שהוא אדמוני? אז זאת אומרת שתדעו, זה לא שהוא בדיוק ג'ינג'י, כמו שחושבים, אלא אדמוני זה שהוא נולד במזל מאדים. וכשהוא נולד במזל מאדים, אז האופי שלו יהיה של מלחמות, של, למרות שדוד, כל מלחמה שלו הייתה מלחמת קודש, אז זאת אומרת, היא לא גם שופט, שופט, שופך דמים. שופט תוציא את הטט, תראה שלך בשופט, אם אתה מוציא את הפה, מוציא את הפה שלו, הוא עושה חטאים, אז הוא הופך להיות שוחט. נכון? כאילו, זה לא משחק מילים, זה פשוט ככה. שופט, נגיד, בפה שלו גוזר גזרות, השופט. אבל אם הוא חוטא, אז ישר הוא כבר לא הופך להיות שופט, אלא שוחט. נגיד הוא מוציא להורג או חס חלילה, גם שהוא לוקח לבן אדם את הזמן, רק שתדעו שביהדות, במקור של התורה, אין דבר כזה כלא. כשאנשים אומרים מקומו בכלא, זה לא לפי התורה. כי אין בתורה הזאת כלא. זאת אומרת, איפה יש כלא? בבור. בבור במצרים יש כלא. זאת אומרת, אצל הגויים של מצרים של היום, יש בתי כלא. במצרים של... של אז גם כן כתוב לך על יוסף שהביא אותו לבור שזה בית הכלא, והעניין הוא לא יחסמו אתכם, תפסיקו לפחד מהם, תתנו, תלחצו, תעשו שיתופים, לא לפחד מאף אחד, זה כמה יצורים מכוערים שעומדים מאחורי מקלדות שהם בעצם מתאבדים, אם הם לא גויים, אני לא חושב שזה גויים, זה ישראלים, שהפיסטוק שם אותם בשביל להגביל אנשים כמוני. המידע הוא רגיש, הידיעות הן פוגעות בהם, למרות שהם רוצים להיחשף, אבל לא כשזה לא בשליטה. ולכן הם גם עושים לנו את מה שעושים. וכדאי מאוד שתשתפו, כי זה באמת יותר מחשוב, כי אני הולך להגיד פה עוד כמה דברים חשובים תכף. אז עכשיו, אז העניין הזה של אני פשוט ממשיך מאיפה שעצרנו, בקטע של המזלו של האדם, או התקופה שבו הוא נולד, היא מסמלת את האופי שלו העתידי. דיברנו על השופט, שאם הוא בפה שלו הוא הופך לשוחט, ואם הוא גם הוא חוטא, אז בא, אז במקום תת, שזה בדרך כלל טוב, הוא הופך לשופך. הופך דמים. ובקיצור, אז הדברים האלה ש אין לכם מה לפחד להיחסם בזה שתשתפו. אנחנו, מי שלא הבין, נמצאים במלחמה. המלחמה היא קודם כל על הדעת. אתם יכולים לראות מה קורה פה היום. זאת אומרת, כולם איבדו, אבל השם עשה את זה, איבדו את הביטחון במה שהיה העניין הכי בטוח אצלהם. אנחנו מנידה, יש לנו צדיקי למד, יש לנו יום העצבנות, יש כאילו, עכשיו יום העצמאות הוא השקר הגדול והנורא מכולם. יכולים לעשות לך מסדרים, להראות לך שיש צבא וטנקים ומרכבות, אבל הקדוש ברוך הוא הראה לך בעיר מאפנה כמו עזה, ילד או נכה עם קביים או כל מיני צורים יכולים לשחוט פה
ולכבוש ערים שלמות. איך זה יכול להיות? למה זה קרה? זה לא שאלה. מי שטרם הבין, כל הממשל שלנו, זה אומר כל, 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 ראש ההסתדרות, ראש השבק, ראש המוסד, כל מה שהוא שלטון, ראש העיר, ראשי הערים, השלטון המקומי, כולם, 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 בלי יוצא מן הכלל, כולם חוטים של קצה הפירמידה. וקצה הפירמידה מוחזקת על ידי בורא עולם. זאת אומרת, אם חשבת לרגע שיש לך יום העצמאות ועמדת דום ביום השואה או ביום עצבנות, ועמדת, הרי מה שהרגילו פה את האנשים זה להיות קורבנות. תזכור, שמו לך כשהיית ילד בתמונות בכל מקום את הילד עם הטלאי הצהוב. הטלאי הצהוב זה סמל הכישוף על הלב של הילד. הלב של הילד זה התרסה נגד בורא עולם, כי הקדוש ברוך הוא אומר, אני מחזיק את כל העולם בשביל הילדים האלה, בשביל תינוקות של בית רבן שלא חטאו, אבל הילדים המסכנים האלה, עכשיו ברגע שאתה רואה ומזדהה עם התמונה או כל דבר שמפרסמים לכם היום בתשקורת, זה סוג של הזדהות בלהיות קורבן, להיות, ואנשים לא מבינים, אומרים לך, אנחנו ננצח. כשאתה מפסיד כל רגע, את מי אתה מנצח? את מה, מי אתה עובד על עצמך? זאת אומרת, מי שכותב, ויש כאלה מעלים אצלהם בפוסטים, אנחנו ננצח, כי כמו טוקים, השתילו להם למוח, את מי אתם מנצחים? אתם מפסידים פה מלחמה שלמה. יש פה 200 אלף איש מפונים מהבתים. איפה נשמע דבר כזה באיזשהו מקום בעולם? זאת אומרת, יש לך צדי קהילה, איפה הרמטכ"ל? להוריד לו את הראש, איפה ראש הממשלה? להוריד את כולם. אבל העם הזה מוקפה שכל. הוא מפחד מכמה אלפים, הוא 10 מיליון מפחד מאלף אלפיים איש, שאם הוא מעיף אותם, הכל משתנה. אז אומרים לו, תשמע, ילך ביבי, יבוא גנץ, הרי זה כולם אותם שהם, יבוא מוחמד. כל אלה זה הכל, זה הכל שלהם. אם לא תבינו שהגיע הזמן לקום ולעשות, אז אתם איבדתם גם את הכוח שאתם צריכים לתת, תנו עוז להשם. כל המלחמה הזאת היא מלחמת תודעה. הראו לכם בפירוש, במשך 3 שנים, שרעדתם ועשו לכם סגרים, וצילמו בכל מקום, אנשים שהיו מפיצים, שוטרים מרביצים לילדה, זורקים רימון על קבוצה של חרדים, מפוצצים עם מכות, שמים ברך על הראש, בגלל שלא שמו מסכה, כביכול. עכשיו, אתה לא מבין שכמה שוטרים שישימו לך ברך, 10,000? כמה אתה? 1,000,000. למה כל אלה לא קפצו על השוטר להציל את הילדים האלה שהוא שם עליהם ברך בגרון? אתם לא, אתם, זה בדיוק כמו בשואה. הלכו בטורים לצלילי מוזיקה למשרפה. זה קורה כרגע. כרגע זה קורה. פה עם ישראל, חס וחלילה, מועמד לכליה. למה הוא מעמד לכליה? עכשיו תשאלו למה. עכשיו, בלי להפחיד אף אחד, בלי לעשות שום דבר. הרי יש לנו עסק עם בורא עולם. עכשיו, הימים האלה, הימים שבאים, זה נקרא, תראו, עברנו, יש לך עד שביעי של פסח. זוכרים, אמרנו, יש תחנות. שקבוצות וקבוצות של 7. שביעי של פסח, והיום שלמחרתו זה יום השמיני, מה שנקרא עם אמונה. אלו ימים שצריכים לחתום סגולה מסוימת של מעגל השנה, לטוב או לרע. כי כתוב שבראש, הרי זה הולך, זה מתחיל ככה, בראש השנה נגזר מה שנגזר. יש 10 ימים עד ליום הכיפורים, ואחר כך, וביום הכיפורים, התכפרו העוונות למי שהתכפרו, או כי מתכפרים גם למדינות או לעולם שלם. כי ככה זה עובד. ואז מה שקורה בתקופה הזאת, זאת אומרת, אם אנחנו בעידן של שינויים רציניים,
אז זה צריך לקרות עד השביעי של פסח, והשמיני, סליחה, ביום של למחרת השביעי. זאת אומרת, משבת, שישי שבת, עד שני, שלישי. אם לא קורה כלום בזמן הזה, אז אנחנו, זאת אומרת, יש עוד קפיצה, עד ראש חודש אייר, ומראש חודש אייר, יש לך את 50 יום של ספירת העומר. זאת אומרת, תוך תקופת העומר, זו לא תקופה טובה. הימים האלה חשובים וחייבים להיות בהם בשמחה, או להיות בהם בלי עצבים. כן, בדיוק כמו שהוא אומר, הרצים יצאו דחופים. מתי הם יצאו? בתאריך הזה. הפור שלו נפל על י' ג', על י' ד', אלה התאריכים שיצאו להם. בי' ג', זה המזל של ישראל. בי' ד', הם חושבים שזה המזל שלהם. חושבים. אז אמרנו, דיברנו על זה שמספר 13 אצל הגויים לא קיים. זאת אומרת, הוא לא נמצא אצלהם בספירה. כי זה מבחינתם מזל רע. זאת אומרת, גם החודשים שבהם הם מתחילים לקבל יותר כוחות, שלושה חודשים במהלך התקופה הזאת. זאת אומרת, השלושה חודשים הם סיוון, תמוז ואב. וגם אייר. זאת אומרת, הכוח מתחיל באייר, בסיוון, תמוז ואב. זאת אומרת, עד התשיעי באב, צריך לקרות, זאת אומרת, הכוח נמצא אצלהם. מי' א' וב' ב' באב, זה עוד זמן של, אם עכשיו ניכנס חס וחלילה לשרשרת מלחמות, או צרות או בעיות, עד י' באב, צריך להתאזן. לא התאזן, אז אנחנו נמצאים במצב מאוד מאוד קשה. גם עכשיו אנחנו נמצאים במצב מאוד מאוד קשה, וכולם מרגישים את זה. זאת אומרת, יש תחושה באוויר, יש תחושה, וכולם מרגישים את זה, כל מי שאפילו נקטע לפסח, כל מי שהכין, הם כולם יודעים בתוך, הרי בנפש, היא בנויה ככה, שהנשמה, היא, כמו, אתה יכול לראות את זה גם אצל בעלי חיים, בעלי חיים, למשל בספארי או בכאלה, בלי שהם יודעים כביכול מה קורה, אתם רואים למשל שהיה את ה... איך הם כולם מתכנסים, הבעלי חיים מתכנסים כאילו זה בשביל הגנה. ראו את זה אצל הפילים, כי הם שומעים את התדרים שיש באוויר. גם אנחנו אמורה להיות, היה צריך להיות לנו, מה זה, אני אגיד את זה יותר לעניין. אז אני אומר, מה ששיר אומרת, תעשו שיתופים, בבקשה, תשתפו. כן, גם מה שבת שבע אומרת, תעבירו תרומות ומעשרות. אתמול ראינו שזה מה שהתשובה של עם ישראל, זה הפתרון לכל הצרות. תרומות ומעשרות לשוב בתשובה. עכשיו תראו, בוא ניגע בדברים שנוכל להבין קצת יותר איך אנחנו בנויים. עם ישראל, או אנחנו, עכשיו, איך שאנחנו נמצאים במצב שלנו היום, אנחנו בעצם היינו צריכים להיות אנשים אחרים. הורידו לנו חושים שקיבלנו מתנה מהבורא. לא לכולם זה הצליח להם, אבל החושים האלה, הורידו, יש דבר שנקרא, מכנים אותו החוש השישי. חוץ מחמשת החושים, יש שישה חושים לדעתם. אנחנו יודעים ש... כל הדבר בבריאה הוא בעשר, עשר הספירות, אז גם לנו יש עשר ספירות, זאת אומרת, היו צריכים להיות לנו עשרה חושים. צמצמו לנו אותם לחמישה. איך זה יכול להיות? איך מצמצמים חושים? אז אני אסביר לכם. דיברנו על זה בעבר, אני פשוט אמחיש את זה. הדבר הראשון שקיים במאה ומשהו שנים האחרונות, היא המצאה שבא לשכנע אותך, שקר אותך, שהקדוש ברוך הוא צריך עזרתם של כמה רופאים ומדענים. הוא צריך את עזרתם, הוא לא יכול, הוא ברא עולם עקום קצת, חסר בו, והוא חייב, למרות שהשם ברא עולם מושלם כמובן, וחסר את הרופאים, חסר את המזריקים, חסר את התרופות,
אז הרי הקדוש ברוך הוא תדעו, לפני שהוא עושה מחלה, הוא מקדים תרופה למכה. אבל מה הם עושים? מקדימים את המחלה להמשכה לנצח. הוא לא מביא תרופה למכה. למה? מי שמבין קצת בעולם של התרופות, אם אתה עכשיו נגיד מדען או רוקח, ומצאת תרופה שמרפא תוך דקה את איזושהי מחלה, אתה הולך למשרד המחלות או למשרד שנשלט כמובן על ידי האילומינצים, אומר עוד שמה, ואני מכיר סיפורים כאלה מהחיים, יש לי תרופה. קודם כל, או שקונים ממך את התרופה הזאת, במקרה הטוב, מעלימים אותה, ואם לא, ולא קיבל לך סכום שמספטים לך, אז הם יעלימו גם אותך. זאת אומרת, ככה זה עובד. זה עולם של מאפיה, שאתה חייב להיוודע אליו ולהבין איך הוא עובד. התרופות כולם שנמכרות, הן בעצם יוצרות תלות בלתי פוסקת באותם דברים שהם בעצם מביאים מחלות ולא מרפאים אותם. זה צריכים רגע להבין. דבר שני, הם הרי טוענים שהקדוש ברוך הוא ברא עולם חסר, במיוחד בתינוקות. זאת אומרת, האדם שהשם ברא הוא לא מוצלח מספיק. עכשיו, ואז הם המציאו והכניסו למוחות האנשים עד הרגע הזה, שקודם כל יש כזה מושג שנקרא טיפת חלב. כל הטיפת חלב הזה, הרי חלב זה דם, נכון? מי שלא יודע, זה דם לבן. עכשיו, למה קורא לזה טיפת חלב? זה טיפת דם, אבל טיפת דם זה לא נשמע טוב. למה? כי בטיפת דם הזאת של הטיפת חלב, הם יזריקו לך או אותך, או את אמא שלך, או את כל אלה שהיו בדור הזה, מקום המנידה הזאת, ישר הרגילו אותך, זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא טעה. הוא לא חיסן את האנשים בחיסון טבעי, אבל השקר הגדול בא בשביל לצמצם לך חמישה חושים שלקחו לך אותם. זאת אומרת, החושים האלה, אחד, מרפאים אותך, בלי, כאילו מרפאים אותך אם אתה יהודי נכון ומתפלל נכון, כי עכשיו, העניין הוא שהם מה זה צמצמו? הם בעצם עקרו את חלב האם. חלב האם הוא, לא, הוא קודם כל מושג רוחני. איך אתה יודע? אנחנו מדברים על משה רבנו. זאת אומרת שמשה רבנו נולד, הולכת מרים לבתיה ואומרת לו צריכים מישהו. גם המצרים והמחשבים הכי גדולים שבתיה בת פרעה יודעת שילד חייב לקבל את ההנקה של אמא שלו. ויש לנו עוד סיפור מהגמרה על מלך יווני רומאי, שבגלל שהאימא היהודיה העניקה אותו, היה שם איזה סיפור, אני לא אספר אותו עכשיו כי זה קצת מורכב וארוך, אז אתה יכול לדעת שמתוך אותו סיפור של ההנקה, אז אותו גוי שינק דם של יהודיה עשה תשובה והיה מלך היום ונורא. זאת אומרת שהוא היה, וגם אמן, אמן נקרא לשד השמן. מה זה לשד השמן? לשד זה השדיים, השמן, כי טעמו, כי טעם אמן הוא בדיוק טעמו של חלב האם. רק מה? יש בו סגולות שהיום אי אפשר לעשות אותן, צריך את הכוח האלוקי. תבינו, הילד, כשהוא נולד, החלב אם שלו, זה המערכת החיסונית שלו. ברגע שצמצמו לו אותה, את המערכת החיסונית, יותר מזה, הם דחפו לו זריקות ולאימא שלו, עוד שהיא הייתה ילדה, וגם לו. עכשיו שימו לב רגע מה קורה. העניין של ההזרקה הקולקטיבית שהיא כאילו חובה לכל תינוק. הם אומרים לך, משולשת ומחומשת. זאת אומרת, שלוש חושים גונבים לך, חמש חושים גונבים. עכשיו, איך גונבים חושים? הם, תבינו דבר אחד, אני לוקח אתכם רגע לשואה. כל השואה הזאת נעשתה לא רק בשביל להרוג, אלא להפוך
את העולם לשליטה שהם בעצם השואה. יש כנראה אנשים, כי אתה לא יודע מה קרה עם כל אלה שהיו שם. נגיד שהעבירו אותם למקומות או מחוזות שאף אדם לא יכול להגיע לשם. ואז הם בעצם לקחו את האנשים לניסיונות. הרי כשאומרים על הניסיונות של מנגלה, זה רק מנגלה אחד שהביאו ראייה. היו שם 100,000 מנגלה, שכל היום רק עשו ניסויים בבני אדם ובחיות. ושם מערכות הניסיונות האלה, הם למדו איך להזריק, הם למדו איך לשלוט בבני אדם, הם הפכו, כל השואה זה מעבדה אחת גדולה, כל הפייזר האלה, תדעו לכם, תסתכלו, כל החברות, הם גנבו, יש לנו סרטים משנות ה-40 וה-50, זאת אומרת שגם היטלר עלה לשלטון בזכות אותה שטיפת מוח ושטיפת דעת. ומי שהעלה אותו לשלטון זה אותם רוצי ילדים, אותם אנשים, אותה אליזבת, אותה מערכת אמריקה, האמריקה. זאת אומרת שהאמריקה זה שלוחה של המלכות הבריטית, שזה בעצם המלכות המצרית של פעם, וכל אלה בעצם שולטים בעולם. עכשיו, בשביל לשלוט באמת בעולם, הם צריכים לשלוט בעם ישראל. עכשיו, אז הם עשו הצגה שכאילו יש כאלה שהם יהודים והם לא יהודים, שהם בעצם כביכול יהודים, ובזמן שהם הגיעו לאותו זמן של השואה, זאת אומרת, תבינו כמה הרשעות הזאת, זה לא, אנשים חושבים, למה? כי הרגילו אותך לעמוד 5 דקות, 3 דקות, יום השואה, תהיה בעצב, ותהיה בדיקי, זה חס וחלילה, זה כל אלה שמתו, זאת אומרת, צריכים להיות, אבל תגידו, יש מצב כזה בעולם ש-83 שנה, צריכים לעמוד דום? היהודי שמת לו מישהו, הוא לא עומד דום, כי הוא יודע שהאדם חוזר ומתגלגל. כשיהודי מת לו מישהו, הוא קורא עליו קדיש. יום הקדיש הכללי, קוראים קדיש, כדאי לעשות את הקדיש הזה באותו זמן שהקדיש תופס, למשל עכשיו, בחודש ניסן, שבו יש את הגלגול של כל הנפטרים, דיברנו על זה באחד השיעורים, מי ששמע. זאת אומרת, בחודש ניסן יש 4, מי שלא שמע, אני עכשיו יעבור על זה. למה חודש ניסן הזה הוא כולו ניסי? למה הוא כולו, כל יום יש בו סגולות? כל יום יש בחודש הזה סגולות. אל תבזבזו את הימים האלה על כלום. תתפללו, תדליקו נרות לצדיקים. אין מה ללכת לבתי קברות, כי אין שם שום נשמה. אין מה ללכת. עכשיו בואו תבינו דבר אחד, איך זה עובד. היה מניקות, פעם היו מניקות, מה שהיא כתבה פה. עכשיו תראו. אז כמה שלבים, אני רוצה שתבינו. קודם כל, הם גנבו את כל, תקשיבו טוב, הרי היה המלך שעשה את זה באלכסנדריה. נכון. על 6 מיליון עומדים דקה, זה לא דקה, זה יום שלם, הם עושים אותו יום שחור כזה. איפה כל הנשמות? אז קודם כל רגע, למה ביום, למה לא מניחים תפילים בשבוע הזה? למה? בואו, אני מבין שלא הייתם בשיעור ההוא. אז אני אסביר. עשינו את השיעור הזה בתחילת חודש ניסן, אני אסביר לכם מה זה ראש חודש ניסן. יש בתורת הגלגול שבורא עולם ברא בעולמו, בראש חודש חודשים הזה הוא לכם, בעצם זה זמן שכל הנשמות, הנפש, מתגלגלת בין 4 מצבים, שיש גם מצבי ביניים באמצע, אבל נדירים. 4 מצבים הם דומם, צומח, חי ומדבר. יש זמנים ושעות, מיוחד ראש חודש ניסן, לראיה, התפילה שנמצאת בכל סידור, בו עומד אדם מול 3 עצים מלבלבים, עצי פרי מלבלבים. מה זה מלבלבים? שיש כבר פרח, שרואים כבר תוצר של פרי שהולך לצאת. עכשיו, מה קורה ומה כתוב בתוך אותה פרשייה שאתה קורא? בעצם זה מושג קבלי.
אבל אנשים הולכים ועושים את זה בצוות אנשים מלומדה. הם לא נכנסים לעומק. העץ הזה שאתה עומד עליו, לידו עכשיו ומבקש, אתה בעצם אומר, תקשיבו טוב לתפילה ותראו מה אתם קוראים, מי שקורא. הוא בעצם אומר ככה, התפילה שלך, שהשם ירחם על הנשמה שמגולגלת בעץ הזה, ובפירות שהולכות לצאת. ושהוא עכשיו השם, כל אחד לפי המשפט האישי שלו, עם הצאצאים שהוא השאיר בארץ הזאת, חזרו בתשובה, והם מעלים את הנשמה. או שבתקופת הזמן הוא ריצה את עונשו, נגזר עליו להיות 10 שנים בסלע. 10 שנים, כי תבינו, אנשים חושבים, יש רב גן עדן גיהנום. זה לא נכון. כל האנשים, 90 מהנשמות שיוצאים, יותר מ-90% מתגלגלות. גן עדן זה בודדי. גיהנום זה אלה שנכנסים ל-11 חודש. זאת אומרת, זה מקסימום 11 חודש, שנה, זה נגמר. הם ממרקים אותם, זה סבל נוראי, אבל מה, לפעמים הסבל הזה הוא הרבה יותר טוב מאשר סבל של להיות מגולגל. תחשבו, אתה יושב בתוך סלע, במדבר, או באבן בכביש, תקשיבו טוב, כל מה שסביבך היה פעם בן אדם. אפילו המים בכוס. כל מה שסביבנו, הקדוש ברוך הוא ברא אינסוף נשמות. כל הנשמות האלה קלקלו מאז עולם. וכל אלה, זה מדובר באינסוף מספרים. וכל אלה שווים ומתגלגלים. שווים ומתגלגלים. בין הדומם, שאמרנו, סלעים, אבנים, חולות, גרגרי חול זה גלגולים של נשמות, שהיו מאז ומעולם כבר מימי הבריאה הראשונה שהשם עשה, והעץ הוא זה שמסמל את האדם עצמו, כי האדם הוא עץ השדה, ובמיוחד כאן בארץ ישראל. כי תדעו שהמצווה הראשונה שתלויה בארץ, והיא המצווה שיהושע נצטווה, וגם משה, והוא אמר ככה, שימו לב, הוא אמר, כי תבואו אל הארץ, ונטעתם בכל עץ מאכל, תקשיבו טוב, כי תבואו אל הארץ, ונטעתם בה כל עץ מאכל. למה המצווה הזאת? הנשמות שיצאו ממצרים והנשמות שנקברו במצרים היו צריכים להתגלגל בארץ ישראל בתוך הצפרי. מה עשו האילומינצים במאה השנה האלה? תקעו אותך בכל חור, עצי אורן מלכלכים, עצי צפצפה, עצי זבלות, שאין בהם עצי ברוש, כל מיני, רק לא עצי מאכל. אז הוא רצה, הקדוש ברוך הוא אמר, בוא נעביר את הנשמות האלה לעצים, כי מעץ אתה חוזר מצומח, אתה עובר לחי, שזה שלב מתקדם, ומשם, זאת אומרת, העץ נותן פירות. הפירות זה כמוך, זאת אומרת, הפירות שלך זה המילים שאתה מוציא. אנחנו עכשיו עושים שיעור, אני מוציא מילים, אתם שומעים, זה פירות, אתם מקבלים עכשיו פירות. הפירות שאתם מקבלים אתם מעבירים הלאה. כמובן שבפשט יותר זה הפירות, זה גם הצאצאים שאתה מביא, אז זה אבל בפשט. עכשיו, צריכים להבין, הנה אני רק מחזק את בת שבע פה, וכדאי שיעלה כל הזמן, אם אנחנו רוצים להצליח במה שאנחנו עושים, אנחנו צריכים, בשביל להציל את עם ישראל, אנחנו חייבים להגיע לכמויות גדולות של אנשים. זה עולה כסף, לא צריך לפחד לדבר ולא להתבייש.
עולה כסף, וזה צריך תרומות ומעשרות. אם יש פה 30, כל אחד יוצא מחר 1,000-2,000 שקל, יש לנו בקופה התחלה. יש לנו כבר מה שהצלחנו לאסוף, אבל זה עדיין כלום עם שום דבר, צריך פה הרבה כסף. ולכן, כל מי שיכול להעביר את התרומות ואת המעשרות ואת הקמחא דפסחא, כל אלה מצוות. אתה מעביר עכשיו קמחא דפסחא, אתה מעביר עכשיו תרומה להקמת אולפן, להפצת ולהצלת חיים, ואתה מעביר מעשרות לזיכוי הרבים. שלושת הדברים האלה שאתה מעביר עכשיו, זה מציל את החיים שלך קודם כל, כי צדקה תציל ממוות, ומעשרות יעזרו אותך להשאיר, וגם יביאו את הגאולה. זאת אומרת, אם אתה לא עושה את זה, אז אתה מזלזל במי שמדבר איתך, מזלזל ברבי, ואז אתה בעצם, אתה רואה את זה מחר או מחרתיים בחשבון, שלא מתווספים כל האנשים שאמורים להציל את עצמם קודם כל. אני בא להציל אותם, ואני אומר להם שצדקה היא התעודת ביטוח הכי גדולה שיכולה להיות לך בחיים. אבל לצערי, בודדים. אז טוב, מה אני אעשה? צופים אלפים, אבל בודדים, הם חושבים שזה רלוונטי. אז ליבי עליהם, הם לא ישרדו, כל אלה ששמעו את השידורים, שמעו את הבקשות בשם רבי חיים כהן, ולא השתתפו ולא תרמו ולא ישרו, ליבי עליכם, אני יכול רק להתפלל עליכם, אבל לא בטוח שאני יכול להציל אתכם. כל, אין מקריות בעולם, אין שום מקרה. הגעתם לשידור הזה, משמיים היה לכם איזה זכות שצריכים להציל אתכם. אבל אם אתם לא חלק, זאת אומרת, המכה הראשונה היא מכת דם. למה מכת דם? דם זה כסף. כל הסיפור הוא כסף. אני אסביר לכם, למה המכה הראשונה של דם? כי דרך המכה הזאת, כי זאת המכה שאתה צריך להקות את המצרים ולסיים במכה, מתחיל בדם, נגמר במחורות, שניהם זה דם. כי נחלה, כי לקחת את הדם ושמת על משקוף הדלת. מה זה הדם ששמת על משקוף הדלת? זה הדם, הדמים של הצדקה שהם נתנו, שהם האמינו, מה שהוא אומר לנו, קראנו אתמול במלאכי, דם הצדקה, שהוא שואל, הוא שוב אליי ואשוב אליכם. אז הוא אומר, איך נשוב אליך? הנביא שואל את העם. אז הוא אומר, הוא מדבר בשם השם. אומר להם, תרומות ומעשרות. והוא ממשיך ואומר, בחנו נינה בזאת. הוא אומר, תראו, אם אתם לא תורמים ולא מעשרים, אני משמיד אתכם. לא אני אומר, בורא עולם אומר. מלאכי שייך לתקופה הזאת, הנביא מלאכי. זאת אומרת, עזבו את כל מה שאתם עושים, אתם חייבים במכת דם הראשון. עכשיו אני, בגלל שזה ימי פסח, אני אסביר רגע מהי מכת הדם. תראו מהי מכת הדם. ולמה היא בעצם הייתה של דם? כי היא מכת הכסף. והמכה שעם ישראל סובל ממנו, זה מכת הכסף, הוא סובל ממנה עד היום. הרי מהו השיעבוד? השיעבוד, אתה ברגע שאתה בא לליל סדר, או לימים האלה, ואתה לא דובר אמת, כי הם שיבשו את האגדה, הם שיבשו אותה. הם נתנו לך, מי זה הם? אותם אלה שמוציאים את הסידורים, את האגדה. אתה לא יודע על מה הם מסתמכים, נכון? כי יש שני סוגים של תורה. יש תורה כתובה, ויש תורה שבעל פה. זאת אומרת, יש שני סוגים של לימוד תורה. זאת אומרת, אתה יכול עכשיו לקרוא את ספר התורה, וספר התורה הוא בלי ניקודים, הוא בלי טעמים, אתה יכול לצאת להוציא דברים מהקשרה. כי אתה אומר, את המילה רע, זה יכול להיות ראי. אתה יכול להגיד ראי, כאילו מה, כי אתה לא ניקדת נכון. אתה אומר, רע, זה גם רע. אז התורה גם, מי שמכיר איך ספר תורה בנוי, זאת אומרת, האותיות צמודות אחת לשנייה, כמעט הרווחים הם, זה עכשיו, אתה יכול להתבלבל ברגע, כי לכן הרבה אנשים שקוראים בתורה, אפילו שהם מיומנים, הם מדי פעם לא מצליחים לבטא בדיוק כמו שצריך. ולמה? כי זאת אומרת, אם אתה לומד מקריאה, זה ככה למדנו מרבי חיים כהן החלבן, שהוא אמר לנו, שאם אתה לומד בקריאה, ואם אתה לומד בעל פה, זה שני עולמות אחרים. מה זה בעל פה? אז מהי התורה שבעל פה? הוא אומר שזה תורת הסוד, שהיא בעצם עברה, הרי שתי תורות הוריד משה. באחד, התורה הראשונה שהוא ירד, ואז הוא ראה את העגל, ואז כל האותיות פרחו.
לאן הם פרחו? הם נשארו, אבל הם כבר נהיו תורה שבעל פה, התורה הראשונה. אחר כך הוא הוריד את התורה השנייה, והיא הייתה התורה שבכתב. יש לבנה, יש שחורה על יש לבנה, ככה זה נקרא. עכשיו, מה קורה פה? התורה, זאת אומרת, יש כתוב, ושיננתם לבניך. עכשיו אתה אומר, שמה ישראל, השם אלוקנו, השם אחד, ואתה ממשיך, אתה אומר, ושיננתם לבניך, ודיברת בה. זאת אומרת, אתה חייב לדבר, כי אם עכשיו יבוא מישהו וילמד תורה מספר, אז הוא יכול לשמוע עד מחרתיים, אבל הוא לא יבין מה התכוון. זה לא כמו שאתה שומע ממורה, זה לא כמו שאתה שומע ממישהו שמבין מה ומביא אותך. זאת אומרת, ההתפתחות שלנו, אני תכף אענה לך רוני, תכף אני אענה לך על מה יהיה עם הריסוסים. אז זאת אומרת, התורה שבכתב והתורה שבעל פה, זאת אומרת, אתה חייב להבין, זה שתי תורות. מה הם עשו לנו? הם העלימו לנו את התורה שבעל פה. זאת אומרת, אמרו שהקבלה, שהיא קבלה ממשה מסיני, והם קוראים לעצמם, תקשיבו טוב, בשמות הקבלה, הם הרי נקראים הקבל. הקבל, תפכו את אותיות, זה קבלה. וזה לא זה, זה גם הבלק. זאת אומרת, שאלה שביקשו להשמיד בלעם ובלק את ישראל, זאת אומרת, אלו אותיות הבית קוף למד א', זה הקבלה, שהיא בעצם קבלה שקיבלנו ממשה בסיני, אבל קיבלנו אותה בעל פה. יש לזה הרבה סיבות למה היא בעל פה. אבל מה הם עשו? הם קודם כל, במשך השנים, בתוך האינקוויזיציות, בתוך העינויים, הם גנבו את התורה שבעל פה. ולקחו אותה ומימשו אותה כנגדנו. אומרים שיום החושך שירד לעולם, ככה כתוב בגמרא, יום החושך שירד לעולם, הוא היום שבו תורגמה התורה ליוונית. זה לא שאתה תרגמו אותה לאנגלית, אנגלית זה היוונית של היום. אז הדברים האלה, מה זה? טוב, אתם, אני חושב ששושה עוד לא הבנתם כלום. אז כדאי שתקשיבו עכשיו, תהיו קשובים, אני אסביר לכם תכף איפה אנחנו נמצאים. אני פשוט חייב להביא את זה בצד הרוחני, ועכשיו להראות איפה זה נמצא היום, ותכף תבינו את הימים האלה, תבינו לאן אנחנו הולכים, ותבינו מה זה, מה שקורה פה במנידה הזאת. אבל תנו לי רק לסיים את העניין הזה. זאת אומרת, העניין הוא ככה, שהתורה שבעל פה, בעצם הפכו אותה לכמה ישיבות בארץ שקראת ישיבות מקובלים. בעצם כל ילד היה צריך ללמוד את כל הקבלה. למה? כי התורה נקראת פרדס. פי רש דלת סמך. עכשיו, אלו שאגב שולטים בעולם, הרוצ'י ילדים למיניהם, הם בעצם כל השבתאים וכל הרוקפלרים וכל היצורים האלה, המשפחות השולטות בעולם, שהן גם השולטות בארץ, כולם צאצאים של אותם שבתאים, של אותם אלה שהשתלטו במהלך הדורות, בתי מלכות, וגם הם שולטים פה בארץ. ותכף אני אסביר על מה שהתכוונה, על... טוב, תראו רגע, אז חכו, אני רוצה רק שתבינו. הפרדס זה פי רש דלת סמך, פשט, זה ככה אתה קורא את הפשט, ויש פירוש על הפשט. אחר כך יש רמז, הרמז נמצא איפה הנביא שהתכוון פה בהפטרה, איך זה קשור למילה בתורה ואיך זה קשור לאותו שבוע בין ההפטרה של הנביא לבין התורה. חכו, שלב הבא, תישארו בשידור, כי זה שידור חשוב, ותשתפו אותו. תשתפו אותו, כי אני הולך להגיד לכם פה הרבה דברים חשובים מאוד, שקשורים לעכשיו.
אז זה הרמז. הדרש זה מה שאמרנו, איך אתה צריך דרשנים, אתה צריך לדרוש במדרשים, ולחבר בין כל הדברים ולהבין שכל מדרש הוא מדרש. יש לך אנשים, לפעמים אתה מסביר להם דבר תורה, אומר לך, זה רק מדרש. לא, לא, תגיד לי, אתה מבין שאתה הורדת את הפרדס? מה זה רק מדרש? מה אתה רוצה להיות פשט או להיות טיפש? תשאר בפשט. והדבר הגבוה מכולם הוא הסוד. פשט, רמז, דרש וסוד. עכשיו שים לב מה קורה. כשהורדת את הסוד, וזה מה שקורה במציאות של היום, אין סוד, לא לומדים סוד. אנחנו, אני חיים, מלמד אתכם, והמורה שלנו, רבי חיים כהן, מלמדים את הסוד. תדעו לכם שהרבה סודות יש בשיעורים האלה שלא תשמעו בשום מקום. עכשיו, מה קורה כשלוקחים את הסמך? את הסמך, בעצם, זה הסוד. בגלל שהאות סמך, יש בתאות סמך מהם שזה אותו מלאך, אבל יש דלת, כי זה הדלת של בורא עולם, שהוא נותן לו את הרשות. אז הפרדס, הסוד, הם גנבו אותו. הם גנבו אותו, זה אחד הדברים שאתה צריך לדעת, שצריכים להיות לך 10 חושים, מה שאמרנו קודם. והם הורידו לך 5. איך הורידו לך את 5 חושים? אני משלים את מה שאמרתי קודם. בזה שהם יודעים את הסוד, בזה שהם עשו ניסיונות פיזיים על מיליונים של בני אדם, יכול להיות שעושים עד הרגע הזה, לא יכול להיות בטוח שהם עושים. והם גם אמרו לך, שעכשיו קראו לך בחרטרונה, שאתה המעבדה הניסיונית, אתה ידעת שאתה ניסיון, זאת אומרת רק שזה כבר היה לגיטימי, זאת אומרת, אז הכניסו אותך בכוח לשואה, גם שם הסכמת, לא נלחמת. נכון, זה... ברוך אתה, אדוני המלך העולם, שהכל נהיה בדברו. עכשיו, באותיות פרד, אז אתה בעצם עשו הפרדה. ופרד הוא בין כלאיים. מהו הפרד במציאות? הפרד במציאות הוא חיה בת כלאיים שנולדה מסוס וחמור ואתון. או ההפך. זאת אומרת, הבן כלאיים נקרא פרד. עכשיו, מה הקטע של הפרד? הפרד, קודם כל, הוא לא מוליד. הוא לא יכול להמשיך את זה. אין בן של פרד. או של פרדה, אין דבר כזה. אז קודם כל הפרד הוא לא מוליד, דבר שני, הוא מפריד. אז מה נשארת? נשארת, כשאתה לומד היום בישיבות, אתה לא לומד את הסוד, כמו שהיא אמרה, זה כמו שנותנים לך עכשיו טנק, ואתה לא יודע להסיע אותו. נותנים לך עכשיו רובה, אתה לא יודע איך מפעילים אותו. אז מה שווה כל הטנק שלך? מה שווה המטוס? כנס למטוס, נתנו לך מטוס. נתנו לך הכל, אתה נכנס לקוקפיט, וואלה, מה זה השעון הזה? מה זה? איך אני מגליק אותו בכלל? זה חוסר הסוד, אתה לא יכול לנהוג בכלום. עכשיו, עכשיו, מה קורה? כשאתה בעצם הפרדת את הסוד, ולא לומדים אותו, ורק למתי מעט, כי ממציאים, הם ימציאו לך רק מגיל 40, זה יכול לטמטם אותך, לשגע אותך, אז הם כבר שיגרו אותך בזה שהם אמרו את השטות הזאת. קבלה חובה ללמוד. כל הידע שאתם שומעים ממני במשך השנים האלה, אני רכשתי ממילה אחת שאמר לי רבי חיים, החלבן הקדוש. הלכתי ופירשתי לפי המפרשים שהיה איזה שיעור, שהיינו יושבים 3 אנשים או 4, במשך כל יום בשבוע בין מנחה לערבית. היינו 4 אנשים, אומר כמה שנים זה היה, בגבעתיים. ואני, זאת אומרת, עשו שם כל השיעור, ולוקחים, רואים על פרשת השבוע, ואז, תקשיבו טוב, הוא רק אמר לי מילה, הוא לא הסביר לי זה. עכשיו, אני באתי ואמרתי את הפירושים שאני יודע. את המדרשים, את הפירושים, על אותו זה. זה שאמרתי את זה, אמרתי את זה כמובן אחרי, כי ישבו, יחד איתו יושב הרב הראשי של רמת גן, זה האבא של הרב דוב קוק, זכרונו לברכה. שהוא היה גם רבה של עיר רמת גן.
ותבינו מי ישבתי שם. רבי חיים פה, זה אבא של הרב דב קוק, ועוד צדיק ש... ככה ישבנו, לפעמים רק שלושתנו, לפעמים ארבעה, שנים. אז הוא מסתכל עליי, והוא אומר לי, חיים, אל תלמד ככה תורה. תתחיל לחשוב אחרת. במילה הזאת, זה הכל, תתחיל לחשוב אחרת. ואז, ברוך השם, בעזרת השם, כשהבנתי טוב מאוד, כי הוא, לי לא היו שיחות, הוא היה מעביר לי דרך ה... היו שיחות כמובן, אבל לא שם, בתורה, הוא היה מעביר לי, גם היום, אם אני שומע שיעור שלו, הוא מעביר לי את המסר, כמו שמעבירים בבלוטוס, מה שנקרא מעבירים, ואז התחלתי להבין, וכמה שהתחלתי לחקור, לפי ההמלצה שלו, אז הבנתי שכל מה שאנחנו לומדים היום הוא חסר בסיס. זאת אומרת, יכול לדקלם, יכול לשבת בישיבה, לדעת את כל השס בעל פה, אחורה קדימה, לדקלם אותו, אבל בתכלס לא הבנת כלום. אתה תגיע למעלה, אתה לא יודע להטיס את החללית הזאת. לא תדע להפעיל כלום בלי הסוד. ולכן, הפרויקט האמיתי הוא בעצם קודם כל להפיץ את הסוד. ואנחנו, ברוך השם שמזכה אותנו במשך, גם עכשיו, מדברים על הסוד, או להבין רגע מה זה הסוד. הרי כתוב שנכנס יין יצא סוד. אז עכשיו, גם זה סוד, זה שיש לך עוד חמישה חושים ולקחו לך אותם זה סוד, רק אתה לא יודע. עכשיו שמעת את זה פעם ראשונה. ואיך לקחו לך את החמישה חושים? אחד, הזריקו לך, שתיים, לקחו אותה מיינקת, לקחו לאמא, או גם הפריעו לה בהנקה, או גם לקחו לה את יכולת ההנקה. מה הם עושים? תקשיבו טוב. האמא הרי גם כן מגיל אפס קיבלה זריקות. זאת אומרת, גם האמא, לפני ההיריון, יש כזה, את עצם העובדה שאישה, או בכלל שתבינו רגע, מערכת הרפואה שנמצאת פה, היא התחליף של בית המקדש. מזעזע, נכון? אבל זה בדיוק מה שהם עשו לנו. אתה או את מאמינים ברופאים. את ואתה תקחו ומה שיצלמו ויגידו לכם, אתם תאמינו. לא רק שאתם תאמינו, אין לכם ברירה. כמו שאמר לי מישהו פה, תגיד, מחר חס וחלילה יקרה למישהו משווה שאתה מכיר משהו, לא תזמין רופא? אז עניתי, אתה יכול להזמין רופא, אבל לא ללכת לרופא. כי זה שני דברים אחרים, כי יש לך מין דבר שמתמיעים, נגיד בילדה, בדיקה תקופתית. מה זאת אומרת? איזה רופא יכול לגוע בילדה? הרי זה מעשה נפשע. אבל יש לו לגיטימציה. אתם חושבים איזה כהן או מישהו יכול? העם היהודי אסור לו להסתכל באישה או בילדה מעל גיל שלוש, אפילו אם הוא אבא שלה. אז עכשיו צריכים להבין, רגע, שנייה, רגע. רגע, חייב להשתיק את זה. שניונת. רק רגע. המחבלים בקרמים. בקיצור, אז זאת אומרת שהבדיקה התקופתית הלגיטימית היא קודם כל שורש כל הבעיות. מה פתאום אישה צריכה להיבדק תקופתי? מה פתאום שמישהו ייגע בה? גם עם אישה. אתם שמעתם בתורה שיש בדיקה תקופתית לבחורה, לנערה? הוא יכול לגוע לה באיברים האינטימיים? זאת אומרת, זה לא יכול להיות. אבל כאן זה מקובל. זאת אומרת שפה כבר מה שעשו היוונים, הולכים קודם כל להגמון. לפני שמישהי מתחתנת, היה צריך ההגמון לבעול אותה. הבעילה של ההגמון של היום, זה הרופאי אנשים למיניהם, או כל הרופאים שאתם מכירים. זאת אומרת, יש לו רשות חוקית לקחת, לגוע באיזה אישה שהוא רוצה, למשש אותה, והיא תחשוב שזה... מה, אתם חושבים שהוא לא גבר? אתם חושבים שהוא לא... שגבר רואה אישה? זאת אומרת, הרי זה נגד כל... הרפואה, נגד הדת, נגד הקדושה של אישה. זאת אומרת, אז איך את מסכימה שמישהו ייגע בך בכלל? עכשיו גם,
הם יצרים לך את המחלה. הרי אם אתה לא כואב לך שום דבר, והם התחיל לכאוב לך, והלכת לרופא, בעצם מה שהוא אמר לך, זה בדיוק הפלוצבו, שלא הבין. כי אם הפלוצבו, אותו תרופה, למה קוראים לפלוצבו? כי זה כל כך מסריח, שאתם צריכים רגע להבין. יש תרופה הכי נמכרת בעולם, הכי נמכרת בעולם. היא עשויה מסידן, אולי טיפה סוכר. אבל היא ארוזה כמו התרופה הכי חשובה בעולם. יש לה קופסה ואריזה ושמות ומשרד המחלות והנחש וכל מיני רישומים, מה יש בתרופה הזאת. וזאת התרופה הכי מרפאת בעולם. אתם יודעים למה? כי הרופא, בואו אני אסביר לכם, בואו אני אקח את הסיטואציה, עשינו את זה לפני שנים, אני אחזור על השיעור הזה. תקשיבו טוב, אחד יצא לפנסיה בגיל 60. מסכן, יצא לפנסיה, אין דבר כזה פנסיה, אבל הוציאו אותו, המערכת עכשיו סוחרת בו כמניה שוות ערך. כוח העבודה שלו ירד, והרי יש פה שיעבוד של בני אדם שהן נסחרות בבורסת בני האדם, מי שלא יודע. ותכף אני אגיע, יש פה כל כך הרבה חומר להעביר, אבל אני רוצה להגיע עכשיו לאט לאט שתדעו גם את הדברים האלה, כי חשוב שתדעו עליהם. והאדם, זאת אומרת, שיצא לפנסיה, אז פתאום הוא, בתוך הנפש שלו, אתמול הוא היה מנהל אגף, מחלקה, או היא הייתה איזה בחירה ראשית, והיא יצאה לפנסיה. עכשיו, מה קורה לכל אלה שיוצאים לפנסיה? אם הם לא שייכים למערכת שסידרו להם, נגיד אחד יצא מהצבא פנסיה בגיל 40, מקבל מיליונים, כמובן שהוא שירת את המערכת שלהם, הוא מקבל עוד וילה, מקבל ג'וב, ועוד מיליונים. זה אתם יכולים לראות, רוב חברי הכנסת, רוב אלה הם אנשים ששירתו את המערכת מבחוץ, היו עם כל מיני פלאפלים וחמוצים, וראיתם מה יצא מהצבא המאפן הזה שאנחנו סומכים עליו. אז הוא יצא לפנסיה, ואז הוא, תשימו לב, כל אלה שהפסיקו לעבוד, פתאום קמים בבוקר, כואב לו איזה עבר בגוף. עכשיו תשימו לב מה קורה. מתחיל לי גם משעמם לו, מה הוא יעשה? קופת חולים זה מקום שיש בו אקשן. ככה בנו אותו, שבכל שכונה יש קופח. קופח זה לקפח את חייך, מי שלא הבין. למה נקרא קופח? קיפוח חיים, זה השורש, קפח. אז זאת אומרת, פה אתה נכנס לשם, זהו. אתה מאמין בו, כי זה בית מקדש. המרפאה והאחות, והפקידה, והמכבי, מכבי. אמרנו, קופח, חולים, זאת אומרת, שם עושים אותך, מקפחים אותך בזה, שהופכים אותך לחולה. אבל היום ככה זה עובד, הילד יש לו טיפת חום, תופסים את הילד ישר למיון. מטורפים לגמרי. מה, סוף העולם יגיע? ברוב שאנשים כבר שיבשו להם את הדעת, אז הם כולם שפוטים של מערכת המחלות. זה הבית מקדש של היום. נחש הנחושת, כמו שאומר ישראל היה כאן. עכשיו, שימו לב מה קורה. כשמתחיל לכאוב לך, עכשיו אתה תלוי בחסדיו של הרופא, כי אתה מאמין לו. אם אתה נכנסת לרשימת הסטטיסטיקה, הוא שולח אותך לסדרת צילומים. בסדרת צילומים הוא יכול לעבוד עליך, הוא יכול בעצם הצילום, למשל אישה הולכת לבדיקת שד, דופקים בקרינה, מחרת יש לה גידול אורך השבוע. אל תלכו לשם, שמה לא מרפים, מי שלא הבין, שמה אורגים. ראיתם את זה, איך שיקרו אתכם עכשיו 4 שנים, עשו לכם פה שקר, ומי שעוד לא יתעורר ומאמין ברופאים, אז הוא יאכל אותם מהם, שתדעו לכם. אז הוא הולך לעשות צילומים. עכשיו, אם הוא עלה בסטטיסטיקה, שהצילומים שלו, זה אומר, צריך להוריד אותו במערכת, אין לנו מה לעשות איתו, הוא מקבל ביטוח לאומי, אז הוא... הרופא אומר לו, שמה, יש לך גידול. הוא נכנס לעשות את זה, כאלה, מקרינים אותו, הוא ישר מקבל גידול. חוסר חמצן, ישר מביא גידול. עכשיו, שימו לב מה קורה.
עכשיו, אם הוא עדיין יכול לתפקד והוא צריך לקבל ג'ובים, אז אומר לו, בא הרופא, אומר לו, תשמע, יש לך כאבים בצד, פה קצת זה, כן, אבל תשמע, אני נותן לך תרופה. התרופה הזאת, אתה תחזור, אתה תברך אותי, אתה תראה, קח אותה 3 פעמים ביום, אפילו לפעמים 4, כל 3 שעות, ותשתה תה, עכשיו, או לא משנה מה, עכשיו הבן אדם לוקח בתכלס סיד, לוקח כלום, סוכר, לבן. הוא שותה את התרופה, הוא מאמין בתרופה, או יותר נכון, הוא מאמין ברופא, הוא מאמין במי ששלח אותו. האמונה הפנימית שלו בתוך המוח גרמה לו שהכאבים יחלפו, החום ירד, והוא חוזר לרופא ומברך אותו, והרופא שיקר לו בפרצוף. נתתי, אבל הוא לא אומר לו ששיקר לו, אמרתי לך שהתרופה הזאת תעבוד, היא נקראת פלצבו בשפה שלהם, בשפה שלך היא מיקר, פלוצבו, סירחון, שאם אתה לא מבין על אותו רעיון של תרופה שעוזרת לך, שאין בה כלום, אז הם גם מכרו לך מחלה. אם הרופא יגיד לך שיש לך מחלה וגידול, אתה תתחיל לפתח גידול ומחלה. אתה מבין את זה או מבינה את זה, או שעוד לא הבנתם שזה עובד על דיבור? כי הדיבור הוא הכוח העצום שבמה שאתה מאמין, הרי אתה לא מאמין בבורא עולם. כשהיה פה בית מקדש, לא היה בעם ישראל מעולם לא בתי מחלות, ורופאים תמיד היו, אבל מה עם הרופאים שהיו? סבינו, אם אדם נשברת לו רגל, יודעים מהיסטוריה או מהשנים, שאם אתה מקבע את הרגל, אז אתה, הרגל חוזרת לאיתנה, או אצבע, או כל גוף שנשבע, או כתף שנפרקת. יש טיפולים שעשו אפילו בגמרא, בכוסות רוח, בכוסות רוח שמרפאות כל מיני כאבים. יש המלצות, כל הרפואה של פעם הייתה מבוססת, מה שהם קוראים להם תרופות סבתא, והן עוזרות. ויש בתורה, יש כל מיני תרופות, למשל, אדם יש לו צעבת. אתם לא תאמינו מה הפתרון. מביאים יונה. בנם שוכב, לוקחים את היונה, שמים לו על הבטן, אומרים כמה מילים, היונה מתה, אתם רואים את זה, אפשר לראות את זה, היונה מתה, צוות יצא לו. יש, אתה לוקח, יש לך בעיות במעיים, או חס חלילה באיזשהו בעיה, אכלת מצות, כאב לך, לך תיקח את העשב הזה, שקוראים לו לחם ערבי בשפה העברית, עלה כזה ירוק שיש בו, אז עכשיו זה נקרא קובזה או... בקיצור, זה מרפא. עכשיו יש... אתם, בכל מה שגודל סביבנו, היה העלים שגדלים הם תרופות. לתחורים, לכל הסיבות שיש לבן אדם שהוא חולה בהם, חובזה, כן, אז זה המרפא. עכשיו אתה תראה, יש אנשים שמומחים לזה. אני, אחד הדברים שרציתי... אני רוצה עדיין לעשות, בשביל זה צריך כסף, אין מה לעשות, לקחת ולהקים מערכת הם לא ייתנו לך, אבל אם אתם תהיו אלפים, אנחנו נקבע את החוקים, לא הם. היום קובעים לך, אתה יודע למה הם קובעים לך את החוקים? כי אתה מאמין בהם ואתה שותק. השתיקה שלך היא זאת שרוצחת את החיילים בעזה. השתיקה שלך היא זאת שמביאה שהדלק יעלה לך פי 30 מאשר בכל מקום אחר. שכל מה שעושקים אותנו כאן, אותם 10 משפחות, או אותו ממשל שממונה על ידי 10 משפחות, אתה יכול להעיף אותם מהחיים שלך. אתה רק צריך לחזור לבקש את בית המקדש. כי בית המקדש של היום הוא בתי המחלות. זה בית המקדש של האנשים. כתוב בגמרא, כתוב גם בפירוש, אם אדם היה לו מחלה, הולך לבית המקדש בירושלים, לא משנה מה קרה לו, נתפס לו הכתף, נתפס לו הצוואר, זאת אומרת, כל כאב שיש או מחלה שיש, אמרנו, השם נקרא
אחד השמות שלו זה שהוא מרפא. אני מחצתי ואני ארפא. עכשיו, זאת אומרת, הרי הוא וכתוב, הקדוש ברוך הוא, מקדים רפואה למכה, והוא גם מוסיף, ואת אומרת את זה בתפילה, כל המחלה אשר שמתי במצרים, לא אשים עליך. זאת אומרת, אתה הולך היום למקדש, שהוא נקרא קופח, מקפח את חייך. אתה מאמין בחותמת של משרד המחלות. משרד המחלות, אבל עכשיו משרד המחלות פוצץ אותך, הכניס לך זריקות, הרג אותך. והוא גם אמר לך שאתה שפה ניסיונות. זאת אומרת, ועומד לך הביוב, ועומדים לך כל השרים, וכל המאה עשרים, וכל אלה. תחטפו, תחטפו זרקיה, תמותו בעברית. בואו לשואה של היום. 6 מיליון, זה לא סתם אומרים 6. זה המספר כישוב שאיתו הם עובדים, זה 6 בקדושה ו6 בתומה. הוא לוקח את 6 האלה, הזריק להם, הרג אותם פה על אדמת ישראל. זה לא הוא, זה הוא. הכל זה הוא, זה הכל בורא עולם. אבל אני קיבלתי שליחות להציל. והשליחות צריכים להצטרף אליי עוד אלפים ומאות אלפים ומיליונים. איך אתם מצטרפים אליי? לא לשמוע שיעור, זה סבבה. לשמוע תורה ולהרוויח את הימים האלה. להצטרף זה לקום ולהגיד, חיים, מה אתה צריך? אתה צריך עכשיו להפיץ ל-100,000? כמה זה עולה? 50,000 שקל בחודש. אני הולך לארגן את כל הדודים שלי, הקרובים שלי, הולך לארגן, משלם ישירות. מפיץ שידעו, עושים תביעות ייצוגיות, נשגע להם את הבית משפט. הוא אמר קודם על הריסוסים. עכשיו שימו לב טוב. 3 דברים שאתם חייבים להבין. הריסוסים הם קודם כל לא חוקיים. מבחינת החוק, אם יש פה חוק. אבל עזבו, אין חוק. אז עזבו את הלא חוקי. אתה על ידי צדי קי למד, מרוסס, 24/7. למעט איזה יום שהוא רוצה לתת לך יום אביבי, כי זה, אם לא כל הציפורים ימותו, והדבורים ימותו, ואז לא תהיה פה, ואז יבינו שהם הרסו פה את הכל. יש פה 2 דברים עיקריים. הראשון, מכונת תדרים. יש מכונת תדרים שעובדת על טכנולוגיית ARP, זה השם שלהם, שזה נקרא יחידת ניסוי, כמו NASA, יחידת זה. עכשיו תקשיבו טוב. הטכנולוגיות האלה קוראים לה G5, טלפונים, לעבור לדור, זה הכל שקר, תחינת מוח, עבודה בעיניים. התדרים נמצאים באוויר, לא היית צריך את כל ה-G5 הזה, אפשר לתקשר עם אנשים, זה משהו לך, בלי כל המערכות האלה, זה הכל שקר. לא צריך את כל אלה. כל האנטנות האלה מיותרות ואתה יכול לדבר ולהעביר אינטרנט. כי הכל שקר, גם הכבל התת-ממי שאומרים לך זה שקר. כמו שהחשמל זה שקר, כמו שהמים שאתה שותה זה שקר, מים מותפלים. החשמל בכלל נמצא באוויר, השם נתן לך 4 דברים בחינם. חשמל חינם, מים חינם, אוויר חינם, אדמה חינם. ארבעת היסודות האלה קיבלת בחינם, בשביל שתתרבה ותפרה ותמשיך את העולם. עצם המעשים הלא טובים, שבעצם כפה עלינו אותו עשיו, אותו סמך מהם, אותו שמדי, אותו, בעצם שהוא הצליח להוריד אותנו מהגדולה של בני ובנות מלכים. ברגע שהוא הצליח להשכיח ממך את התורה, או כשהוא גנב לך את הסוד, הוא משתמש בסוד של הפרדס נגדך. זה ברוחני. במעשי, הוא השתלט לך על המים, על האוויר, על החשמל, ועל כל מה שאתה חי ממנו, על האדמה. תראה, אני תכף יענה לך על זה, על רוני היקר. תכף אני יענה, אבל אני רוצה להשלים. השתלטו לך על מקורות המחיה
ובעצם ככה הם שולטים לך. אבל אתה מבין, זה כמו הכבשים. רואה אחד, מיליון כבשים. איך זה יכול להיות? ככה השם ברא, הוא ברא מנהיג. הוא חייב, בשביל זה הוא קורא למשה, אבל אני צריך מנהיג. לא תוכלו לעשות כלום בעולם הזה בלי מנהיג. תבחר עכשיו מי אתה רוצה שיהיה מנהיג. תבחר את הרב עובדיה, את הרב שושו. כדאי לך שהמנהיג יהיה איש תורה. כדאי לך. אם תיקח עוד אחד מאלה, הם במי שאין לו תורה וערכים, והוא לא שונא בצע, אומר יתרו למשה, קח לך אנשים, אנשים שהם אמיתיים. זאת אומרת, שהוא אומר, קח לך, גם אתה וגם את, תיקחו מנהיג, בלי מנהיג לא יהיה כלום. המנהיג הזה צריך להילחם במנהיג שנמצא היום. שזה הוא לא מנהיג, אלא הוא מפיל אותך, הורג אותך, מחסל אותך. זאת אומרת, חייב להיות מרדכי של היום. חייב להיות דוד של היום, חייב להיות משה של היום, חייב להיות איש משבט יהודה. כי מלכות ניתנה רק ליוסף וליהודה. על עם ישראל יוסף מולך בעולם, יהודה, אבל יוסף, יהודה ומשה, אלו הם השלושה מנהיגים שהיו, יוסף מלך על כל העולם, דוד מלך על עם ישראל בהתחלה רק על יהודה, ואחר כך על ישראל כולה, ומשה הוציא אותנו, היה הגואל, וזה קצת מורכב, כאילו אתם חפשים הדברים, אבל זה לא נמצא שם, אני לא רוצה להתעכב על זה עכשיו. אז לכן אני אומר, עכשיו הוא דיבר קודם, ואני עכשיו עובר לדברים שהם חשובים לכולנו, שנוכל רגע להבין. לאן אנחנו הולכים בימים האלה? למה הימים האלה הם נמצאים על כף מוזניים מאוד מאוד חזקה? אנחנו בעזרת השם עולים להר ציון, עולים לירושלים, מבקשים, ממתיקים את הדין, עושים סעודת המלכות, ממתיקים כמה שאפשר, אבל יש דברים שנקבעו בשמיים. והקדוש ברוך הוא סך הכל רוצה שנעשה תשובה. החיילים, האנשים האלה, אם לא כואב לך, ואם אתה ישן בלילה, ואם אתה עכשיו הולך לחגוג ולרקוד, לא מעניין אותך מהאחים שלך. הקדוש ברוך הוא אומר גם לקין, אחרי שהוא הורג את הבל, כל דמי אחיך זועקים אליי מן האדמה. איה אבל אחי. ואז הוא עונה לו, השומר אחי אנוכי. התשובה הזאת, כולם עונים את זה היום. אתה יודע מה אומר? מה אומר קין? זה הקין, זה הקין של היום. אני אכפת לי עכשיו מהחייל שעכשיו נהרג בעזה, מהאלמנה ושני הילדים המתוקים שלו שיגדלו בלי אבא. אתה אכפת לך מה-200,000 איש שזרוקים עכשיו והם בדרך למחלות וכל מיני מגפות, והם לא יודעים מה מכניסים להם באוכל של הבתי מלון, ושהצפון בעצם נקבש על ידי צדיקי למד, שהוא בעצם נגדך. ואתם תראו שהכל יתהפך עליכם. הצדיקי למד, לפחות בראשי הצבא, כולם נגדך. עכשיו, הם החליטו לחשוף את זה, הם תמיד היו נגדך. אני אקח אתכם רגע למלחמת יום כיפור. מי שמכיר את הסיפור, אז אני אספר אותו עוד פעם. במלחמת יום כיפור, היו צריכים להגיע המצרים לתל אביב. כי הגולדה הייתה אילומינצית, הסתום העין היה של ראש הבבונים. כל אלה שהיו אלופים, רמטכ"לים, כולם היו בשביל להשמיד את מנידת ישראל במלחמת יום הכיפורים. תדעו לכם שלמלחמה של היום קוראים שמחת תורה, ומי שקורא לשביעי באוקטובר עובד עבודה זרה. אין שביעי באוקטובר, אתה כל פעם מחיה את המלך המולך שלהם. מה זה השביעי? זה שמחת תורה היה. שמחת תורה, תגיד שמחת תורה. שלוקחים את התורה ושמחים איתה, קופצים, רוקדים ושרים, זה שמחת תורה.
ואתה חייב להגיד שמחת תורה. ובאירוע של שמחת תורה, אז אני חוזר אותך לשנת השנה שלהם, שהייתה מלחמת יום הכיפורים, ולא קראו לזה, גם היה באוקטובר עם הרשימה, אבל קראו לזה יום הכיפורים. אתם יודעים שהתוכנית, יש לנו את זה מונצח. הכל מונצח. תדעו דבר כזה, כל האלופים הראו לכם את זה, קראו לזה המחדל, הוציאו ספרים. זה היה כתוב, ראו את זה. הוא לא רצה, עכשיו, אריק שרון סירב פקודה. אריאל שרון, שלא היה עוד מחובר עם האילומינצים, הוא עוד לא הגיע לדרגה באופי שלו, שהוא, או שהקדוש ברוך הוא החיה בו, ולכן, ופה קרה המהפך הגדול. אריאל שרון במלחמת יום הכיפורים, שהמצרים שחטו בדיוק כמו ששחטו פה בבארי, וכמו ששחטו את הגדוד של גולני. עכשיו תראו, תראו, אני אביא לכם את זה, הכל עדויות, הכל כתוב, הכל מול הפנים. הבורא הפעיל את אריאל שרון, לא הוא בפני עצמו, אני עבדתי איתו צמוד אליו. צמוד, כמו שאני צמוד עכשיו לדבר הזה, ככה עבדתי איתו. ואני חי מקר והחלבן הזה שמעלי, עשינו אותו ראש ממשלה. עשיתי, אני חי מקר, עשה, עכשיו נכון שאני מצטער על זה, נכון, אבל באותו זמן הייתה שמחה, למה? כי בזמן שאלינו אותו לראות ראש ממשלה, הוא ישבע, והוא הציל, כמו היום בדיוק, ויש לו זכויות, אבל זה, הוא איבד אותם, איבד אותם הטיפש, איבד אותם כי הוא לא, הוא ראה את הבורא, וגם הוא גם התוודה לפני מותו, הוא התוודה, ואני רוצה תמיד לתת כף זכות, כי אני אומר ככה, תראו, למרות שכל הצרות שעכשיו קוראים זה כביכול בגללו, אבל הוא כבר לא היה שם. אבל אני רק רוצה להגיד לכם מה היה בשנת 73. אותו אריאל שרון נכנסה ברוח אלוקית. הרוח האלוקית אמרה, הוא הלך נגד הרמטכ"ל, נגד ראש הממשלה, נגד כולם הוא הלך. הוא קרא, הוא הבין, הוא ראה את המשחטים, הוא ראה איך שוחטים את ה... עכשיו גם שחטו פה גדוד שלהם, מי שלא מבין. הורידו פה, שחטו פה חיילים בשינה, הורידו להם את הראש, שמו לי אדם, אנשים פשוט לא מבינים את הזוועה, איך מכרו אותנו פה. ילדים, שמו גדוד שבכלל לא ידע, עוד לא היה טירונים. אתם לא יודעים, אתם רוצים תשובות, נכון? אני יודע את התשובה ואני אומר לכם מה אתם צריכים לעשות. זה לא, זה לקום ולעשות. כשעם ישראל מתאחד, וזה לא משנה עכשיו מה המטרה. אין כוח בעולם שיכול עליו. אבל המטומטמים בדובאי, המטומטמים בימין ושמאל, בביוב, בסדרות מטופשות, כל הם רואים שדרנים, ערומות, שדרנים, זה כל מה שמתעסקים. יש פה בן אדם אחד עם תורה, שבא ואומר לכם, קומו, תתארגנו, תעלו מיליונים, תעלו לפחות 100,000, אבל אף אחד לא רוצה לשמוע, אתם יושבים בטטות באזור הנוחות עם השלט. אני אומר את זה כי אני רוצה באמת להציל. אין פה אינטרסים, אף אחד לא רוצה שום דבר. אני חוזר רגע לאריאל שרון. אריאל שרון עושה את הבלתי יאומן. תקשיבו טוב, זה כל כתוב, אתם יכולים לראות את זה, לשאול אנשים שעוד חיים ויספרו לכם. והוא בעצם זה שניצח את המלחמה. המצרים הבטיחו להם, אתם תגיעו לתל אביב, הבטיחו להם. והם התחילו ושחטו פה, והגדודים מסכנים, המודיעין גם אז לא התקן אותם. ושחטו שם אחד אחד, כמו ששחטו היום. אתם לא יודעים מי זה ישמעאל. זה האויב הכי גדול שקיים. מה אתם חושבים, שזה לא יכול להגיע מחר אליך הביתה? יש לך פה בכל עיר, יש לך בלוד מאות אלפים, יש לך ברמלה, יש לך ביפו, וכולם נתנו להם כוח ונשק, ובתי משפט שתומכים בהם. אתם לא רואים? כולכם גם כן במכת חושך? כן.
מכת חושך. יוצאת שרה, כל זה גם כן חלק מהמשחק, אומרת היועצת, קוראים לה בערב, זה בערב רב. היא יוצאת ואומרת, אתם נותנים, אתם לא מתביישים, לא נותנים פירות וירקות משובחים, אתם נותנים לאסירים הביטחוניים נקניקיות? תדעו לכם, לפי תורת ישראל, כל המחבלים האלה כיתת יורים. זה שאתה עכשיו, אתה מממן להם אוכל ואתה אומני, זאת אומרת שאתה אמן בעצמך, אמן הרשע. גם אם אתה שותק, מה זאת אומרת שהם יכולים לתת למחבלים שעכשיו רוצחים? חצי מבתי המחלות, שיהיו כל היום בבתי המחלות, אבל שם מגדלים אותם להיות היפר רוצחים. אם אתם תגידו, מי שמקשיב לשיעור ומי שלא עושה שיתופים ולא, אז תדעו לכם שאתם חלק מהרוצחים, אלה שלא משתפים את הדברים האלה, כי אלה דברי אלוקים חיים. תראו את הפיסטו כל רגע מה עושה, מגביל, משבש, כל... אסור היה בכלל לקחת אותם שבועים. כשאני הייתי חייל, לימדו אותי שאין לקחת שבועים. תגיד, אתה השתגעת, למה אתה צריך שבועים? עכשיו אין להם מה לעשות איתם, משחררים אותם, נותנים להם אוכל. עכשיו יש פה חייל, בחור שלקח שני בחורים שאנחנו מכירים. לקחו נשק וירו במחבלים ונלחמו. לקחו את הנשק איתם הביתה. לא חוקי, כביכול. הוא רצה נשק בזה, כל אחד שנראה עכשיו מלחמה, רצה נשק, פחד. חיסל ערבים. הוא כבר יושב בבית סוהר כבר כמה חודשים, רוצים לתת לו 3 שנים בכלא. אתם רואים את זה ושותקים, אתם שותפים. הנה מה שאמרה שושה. האומני זה אמן. מה זה אוכל? תחנוק אותם. למה בזבזת חייל אחד? יכולת מהמטוס באוויר להוריד אותם, לסגור את החשמל, את המים. אבל ביידן והעולם, זה שאתה יהודי נשחט, זה בסדר. מסריטים את זה, עושים איזה סרט הוליוודי, או מראים אותו בכל העולם, איך שוחטים פה ילדים, איך שוחטים פה תינוקות ונשים בהיריון. כשאתה קורבן, ככה אתה נראה. כשאתה כל היום גם מעביר את הסרטונים האלה, זאת מלחמת הדעת. ומלחמת הדעת זה אנשים שמאבדים את עצמם לדעת. החלבן נלחם, אני אומר לאיתן, נלחם מלחמה רוחנית גדולה בשמיים. תדעו שהוא האחרון הצדיקים שהיו פה, והוא עושה מלחמה גדולה בשמיים. אתם לא יודעים מי זה החלבן שהיה פה. אתם לא יודעים. הוא נראה בן אדם רגיל, בלי זקן, בלי אדמור, בלי חצר. כתבה עליו ראש הסיטרה. ראש הסיטרה זה... אחד מהמשפחות ששולטות פה, מיוחד בתקשורת. שתהיה לה כל תיעוד, כתבה עליו, ראתה אותו, שהוא האחרון שהחזיק את מפתח הגאולה. עבר מצדיק לצדיק, יש למד וב, כל שנה יש למד וב. אבל הוא היה הצדיק האחרון, שיצא מפה בדיוק בזמן. הם הורידו אותו גם שתדעו, דרך בתי המחלות. יצא מפה בדיוק בזמן שהסתלק אליהו הנביא. זאת אומרת, אליהו הנביא מבשר את הגאולה. אתה מבין את זה? יצא ביודבט באב. יודבט באב זה זמן אליהו הנביא. זמן שהוא עלה בשערה שמיים. גם רבי חיים, למרות שהוא נקבר וזה, כביכול, עלה בשערה שמיים. חודש או פחות מחודש אחרי הוא בא לבית הזה. הוא אומר לי, חיים, קום, לך תפרסם ותגיד שחיים כהן החלבן שלח אותך. מי שלא יאמין לך, ככה תגיד.
אז תדעו לכם שמה שאני עושה פה זה שליחות להצלת עם ישראל. אני הייתי הראשון שיצא נגד הקורונה. אני יצאתי כבר, הכנתי את האנשים, לא פרונטלית, הוצאתי סרטים, השקעתי, היה לי כסף, השקעתי רק להציל. ואחר כך בגופנו עמדנו, אני וגיא בזמנו, מיליון כניסות בחודש. מיליון כניסות בחודש, זה כמו ערוץ טלוויזיה. היינו שני בחורים, שכל אחד כל היום מהבוקר, אני אמרתי לו, הייתי בא אליו בבוקר, עד 5 בבוקר, כל הזמן רק מפרסמים, רק מפרסמים. לא משנה שם, אז תבינו, העבודה נעשתה. והדברים האלה צריכים להיות ברורים. שאנחנו עושים פה תפקיד שליחות אלוקית, אני לא פה מישהו שדרן. תבינו, אם אני אומר לך, הייתי עם אריק שרון, ועשיתי אותו ראש ממשלה, ואני יכול להביא, יש עדים. אני לא מספר סיפורים. כשכולם זרקו אותו. אתם יודעים מה זה לעשות מישהו ראש ממשלה? אני לא אספר לכם עכשיו את הכל, זה סיפור בפני עצמו. העפנו את הביוב, העפנו את מחמודי, העפנו את כולם, ומה עשינו בזמן כי הוא נשבע על שלושה דברים, אחד מהם הוא לא עמד, שזה הוא נפל. הוא בזמנו, כשאני השבעתי אותו, נשבע לחיים עיקר ולחץ יד. אמרתי, תשמע, אתה רואה את המזוזה הזאת? היא העד בין שנינו. אני אעשה אותך ראש ממשלה, אתה תעשה שלושה דברים, ככה חלבן אמר לי להגיד לו. הראשון, אתה מעיף את חוקי הגיוס של החרדים. שתיים, אתה מממן את כל הישיבות, מה שקיצצו להם, כל הישיבות יפרחו פה. שלוש, אתה לא נוגע במילימטר מארץ ישראל. בשתיים הוא עמד, בשלישי הוא לא עמד. הוא התוודה כמה שעות, או לא כמה שעות, כמה שעות לפני שהוא הפך לצמח. כי הוא היה צמח תקופה ארוכה, שזה עונש עצום. זה נקרא להיות בכף הקלע. והחלבן היה אומר לי, יום אחד עמדנו, שתבינו, אנחנו לקחנו את זה מאוד קשה, כי אנחנו ידענו, הרגשנו אחריות. הסתכלנו אחד על השני ולא יכולנו, אני פתחתי את ההיכל, ביום שהם הלכו לגוש קטיף, ובכינו וצעקנו וביקשנו, כי אמרנו, אבא תרחם עלינו, כי גם החלבן, גם אני, הכרחתי את החלבן, הכרחתי אותו שניקח את אריאל שרון. ועמדים מול היכל שם בגבעתיים ורועדים לילה, לא יודעים איזה כאב. הכאב היה שהוא נשבע לנו והוא הלך ופגע בארץ ישראל. והיום מה שקורה היום זה כתוצאה מאותה פגיעה של הסיטרה, בגלל הירידה הרוחנית של עם ישראל. חשבת פעם, אני אומר לחיים מניסי ניסים, למה לזה קוראים שיבה, ובעזה קוראים לו שיפה? זה לא נשמע אותו דבר? אותיות מתחלפות? עכשיו, 7 שנים אלה שהוא היה, זה הדבר הכי גרוע שיכולה להיות לנשמה. אתם יודעים איזה השטן לוקח אותו איתו לכל מקום, והוא רץ בעולם, רץ בעולם, אין לו מנוחה שנייה אין לו. כי למה? כי הוא פגע, קודם כל הוא ביטל שבועה. ביטל שבועה למי? לחלבן, מפתח הגאולה. זאת אומרת, אני הייתי השליח. אני מעיד פה ממקור ראשון. ומה קרה פה? אותו סיפור, אותו רגע, אותו יום, אומר לי החלבן, לא לי עליו, שלפני שהוא קיבל את המכה הזאת, אנחנו יושבים מוצאי שבת, תמיד היינו עושים שם את ההבדלה. והיה קשה. כל הסיפור של ההתנתקות הזאת וכל החרה שלהם. ואז הוא לוקח את היין, עושה את ההבדלה, מסתכל. ואנחנו עושים שם איזה ברכה, היינו ליד, יש מה שנקרא הבמה ויש ההיכל. אני ועוד מישהו עמדתי בהיכל, יש כזה דבר שעושים ביתן לך אלוהים איתה לשמיים שמונה הארץ, עומדים שני אנשים או כמה אנשים, ואז היינו בדיוק סיימנו, ואז אחד בחור בשם שי, בדיוק רבי חיים יוצא החוצה
ובא ללכת הביתה. ואז שי קורא לו ואומר לו, רבי חיים, הוא מסתובב. אז הוא אומר, מה יהיה עם השרון הזה? אז רבי חיים מזדקף, הוא אומר לו, בקצת כעס כזה, השבוע אתם תראו מה יהיה לו. אחרי יומיים הוא מקבל את הזץ הראשון של שבת סמוכים. הוא אמר לנו מוצאי שבת, השבוע, אתם תראו, עכשיו מדברים פה ברומו של עולם, לא מדברים פה על זה, שתבינו שכל, אתה לומד מזה, שהכל רוחני. אני חיים עיקר מעיד פה בשבועה, יכול לקחת ספר תורה פה, הכל בעולם הזה רוחני. הכל בפרט הכי קטן שיש, זה הכל עושה הבורא. והוא שלח את חיים עיקר. כשליח החלבן להזהיר, ואתם צריכים לתמוך, אתם צריכים להוציא מעשרות ולהציב ולהפיצו את השידורים. אומרים לכם פה שיתופים, זה לא ל-30, זה צריך להגיע לכל המנידה המסריחה הזאת, שנשלטת על ידי כל הקופים האלה שיושבים פה. ומלכות הרשעה חייבת להיקלות מהעולם. אם אתה או את לא רוצים להבין את זה, אז אתם לא הבנתם כלום. הכל רוחני. הכל רוחני. ולאן שאנחנו הולכים פה, בימים האלה, אתם תכף תראו, אני לא רוצה לפתוח פה. אני לא רוצה לפתוח, לא, אנחנו לא נביא ולא בן נביא, אבל תדעו שזה ימים מסוכנים. אבל השם יציל אותנו. השם יציל אותנו בזכות התשובה, בזכות השידורים האלה, בזכות העלייה להר ציון. שארית הפלטה תהיה בהר ציון. אז תדעו שאלו לא דברים פשוטים. תעקבו על השבת הזאת, תעקבו על יום, על השמיני, שני, שלישי. הימים האלה, משהו צריך לקרות. אם לא יקרה משהו, זה עובר לראש חודש. לא יקרה משהו, אנחנו נגיע עם הרבה מאוד סבל, עם הרבה מאוד פגיעות. כי לא עושים תשובה. בגלל אנשים ש... תדעו לכם, כשהקדוש ברוך הוא רוצה להתגלות, הוא מתגלה בקוץ. אז יכול להיות שההתגלות של הבורא דווקא בשיעור כזה. מה אתם חושבים? שזה משחק? למה הפיסטוק מתנקל, לא מפיץ? למה הוא הופך אותי פתאום למאונח עם מח שימם? אני אומר להם ביום הזה, לאותם פקידים, לאותם אנשי שבק ומוסד שאחראים לשבש את השידורים האלה, שלא, שבאמת, אם לא תעשו תשובה, לא רוצה להגיד לכם מה הולך לקרות לכם. ככה הם עושים, תבינו, משבשים, משבשים. על הפעם וחמתם, יבוא חיים ניסי ניסים היקר, והצטרפו אליו עוד אנשים, ונקים את האולפן, ונשדר באיכות הכי טובה על הפעם וחמתם. אפילו בערוצים שלהם, ערוצים שון עריצים, כי הדברים האלה חייבים להישמע. אני לא מקטר ולא מקטרג ולא אומר לשון הרע. כשדיברתי על אריאל שרון, אני אשלים את זה, תלמדו את זה, זה נמצא בכל מקום אם אתה מחפש את זה. אריאל שרון קרא בקשר, קרא בקשר לכל הקצינים שם, פגש אותם, ניתק את הקשר, ניטרל את הרמטכ"ל, ניטרל את הקבינט, ניטרל את כולם. אמר להם, תראו, יש לי כאן כוחות, קורא לכוחות, אומר להם, אתם רוצים לחיות, אתם רוצים שהמשפחות שלכם בבית יחיו, מכרו אותנו פה הממשלה. הוא אמר את המילים האלה, נמכרנו אני ועמי, כמו שאמרה אסתר. עכשיו הקדוש ברוך הוא שם, כמו שאמרנו אתמול, אני אהיה עם פיך, נכון? מה אמרנו אתמול? כל המשיח זה משיח, הכל זה הפה המדבר, הכל זה הפה. אבל תראה, הם לקחו, תראו מה הם ניסו לעשות. ראיתי את זה בתחילת השידור, תראו. פסח לקחו את הפיסטוק, אבל הם שוכחים שזה F, יענו, אוף, זה לא פה, פה אל פה אדבר לו. אתם רואים מה זה? הגיעו עם
מחלת הנפש הזאת של הפסטלינה, עם F, אבל הם שומעים את זה P, כשאומר פרעו, פן ירבה, ופן יפרוץ, אמר לו, אתה אמרת P, אני היוד, הרי אם אתה מוציא את היוד, הרי P בנויה מבית ו-A, ביוד, הוציא את היוד, סליחה, הוציא את מקף ביוד, איך היא בנויה? קף ויוד, נכון? קף, אז הוא אמר לו, אני מוציא את היוד, זה הופך לקף. אמר לו הקדוש ברוך הוא, כן ירבה וכן יפרוץ. אז הוא אומר, אבא נתחכמה לו, למי זה לו? גם זה קורה כרגע. פרעו של היום, זה קוראים לו ביוב, קוראים לו רוטש ילדים, קוראים לו רוקפלר, קוראים לו שטראוס, קוראים לו הבנקים, קוראים לו כל מה שאתם משועבדים אליהם. הרי עכשיו אתה עמדת ושיקרת, החזקת כמו השקר הזה, מה קראת? מה קראתם? עבדים היינו? מי שאמר עבדים היינו ולא נשארנו, הוא שקרן פתולוגי. הוא משקר קודם כל את עצמו. אתה באמת היית עבד, או שאתה עכשיו עבד נרצע של התאוות שלך? אתה עבד נרצע של החומר, אתה עבד נרצע של הלבנים. מה הם החומר והלבנים של היום? משכנת שכירות במפתח ועד בית, ארנונה, חשמל. זה היום לבנים. אתה כל היום משרת את הלבנים שלך בבית, שהוא בכלל לא שלך. כי הוא של משכנתה, הוא של הבנקים, והולכים לקחת לך אותו גם אם אתה חושב שהוא שלך. אני חיים עיקר, ישב פה קודם הבחור, אמר על, על אלפי שקלים שחייבו אותו במזונות, לי יש דוקטורט במזונות. לי יש דוקטורט באיך כל מערכות הפשע הנתעב של מערכות המשפט עובדים, ואני אסביר לכם איך הם עובדים. יש כאן אחד הדברים שהחוזק של עם ישראל זה הבית היהודי. הבית היהודי אין קדוש ממנו בעולם. אישה זאת מלכה ואיש זה מלך. שני שליש מהעם הזה הבתים מרוסקים. מרוסקים בגירושים, בנשים שהולכות להביא מבנק אחר את הזרע, מגברים שהפכו לנשים, מנשים שהפכו לגברים, אישה עם אישה, איש עם איש, ואני לא מקטרג, אני פשוט מביא את הנתונים כמו שהם. לכו עכשיו לחוף הים, סו לדובאי, סו לזה, תראו שם את הישראלים ירדו למתחת לאפס. ירדו, צללו במים עמוקים. זה עם ישראל. זאת בחורה ישראלית, תלך בקניונים עם שקיות, וכל הציצי שלה קופץ, והיא צריכה להראות כל היום בפיסטוק הזה. מה אתם מראים שם? משהו מטורף. מה הולך? אתם לא רואים מה הולך? בתים מרוסקים, ילדים כל היום במחשבים, אין להם מוח, אתה רואה אותך במעלית, אתה רואה ילדים קטנים, אתה לא מבין, אמא שמה לתינוק בהריסה, שמה לו את הקרינה לתוך המוח. תבינו שהכל פה השתגע. הכל. הכיפות סגורות, יש לו, הוא שולח להגיד שמה ישראל את הילד, אחרי שעה שם לו את הטלפון הזה. מה שווה השמה ישראל מול הטלפון שגונב לו את הכל? אתה מבין שהם לקחו וארסו פה כל חלקה טובה. הבעיה, איפה הבעיה? שאנחנו לא מוכים. כשאומר לך הקדוש ברוך הוא אומר לך, אבל לא רוצה לך כלום. רוצה שתזהיר, רוצה שתמחי. תמחי את זכר מלאק, זה אומר לך, זאת אומרת, קודם כל אתה יכול למחות אותו עם חרב, תוריד לו את הראש. אם אתה לא יכול למחות אותו, אז אתה תמחה בפה. תדעו, גם אנשים מוזרקים, הזרקות מושפעים להם על המוח. הקוד ההיפנוטי והכישופי, הרס פה עם שלם. אלה שעמדו בתור, בחום, בשרב, לקבל את הזרקיה. אלה שעכשיו חולים וכולנו פה נפגעים, לא יעזור לכם, כולם פה מצוננים, משתעלים, עם שאלת, עם חוסר חמצן, שזה נגרם מריסוסים של צדיקי למד. הצבא הזה הורג אותך, אתה לא מבין?
הורג אותך, הממשלה הזאת של הקופים האלה, אתה רואה רק את הביוב הזה, בא לך כבר, אתה לא יודע, כבר אתה אומר, הקדוש ברוך הוא תעיף לנו את אלה מהחיים. זה לא קשור לספרדים, זה פשוט קשור לירידת הדורות, ירידה כל כך דרסטית. אז דיברנו קודם על אריאל שרון, איך הוא בעצם מציל, כביכול, יש לו את הזכות הזאת שהשם נכנס בו ובחר בו להציל. הוא מכנס את הצבא ואומר להם, תראו. אומר להם, תראו, מכרו אותנו. אתם רוצים להצטרף אליי? אני הולך להילחם. אני מעדיף למות פה כלוחם ולא עם ידיים למעלה, עם הראש ליד הגוף. כולם שם חיילים, נכנסה בהם רוח אלוקים, ואז במתי מעט קבוצה קטנה הסתערה על המצרים שיקורי הניצחון. ומי שיודע מה באמת היה שם, גם בששת הימים וגם במלחמת יום כיפור, אמרו קצינים מצריים ונשבעו, לא ברחנו ממכם. איך יכול להיות שני טנקים מפילים מאות טנקים? זה לא יכול להיות. זה יכול להיות בהבטחה של הבורא. אחד מניס אלף, שניים רבבה. שאתם שניים ביחד, 10,000 נופלים. זה בדיוק מה שיקיים הקדוש ברוך הוא, שאתם מאוחדים, ויש פה את הצדיקים, היה פה את אברהם פיש, היה פה את חיים כהן, את אבא שלו עזרא כהן, הצדיקים עשו את הפעולה, הלמד וו שעוד היו חיים בשתי המלחמות האלה, הם עשו את העבודה. בשביל הצדיקים האלה הקדוש ברוך הוא מחזיק את העולם, בשביל תינוקות של בית רבן, ואז הוא שלח את המלאכים שלו, ואלה מחקו את המצרים. עד שהגענו לתוך כמעט לאלכסנדריה ולקהיר, ואז אריק שרון מקבל הוראה מהרוסים, אם אתה לא עוצר עכשיו ואתה לא כובש את קהיר, אנחנו הולכים להילחם נגדך. הכל שייך. אין רוסיה, אין צפון קוריאה, אין דרום, הכל שייך לאילומינטים, תדעו, הכל. הם התרכזו דרך הבורג, דרך ראש הפירמידה, ששם הם הקימו את בית המקדש. אני רק רוצה שתדעו, התוכנית שלהם היא כזאת. הם הולכים עכשיו, זה התוכנית שלהם, שהקדוש ברוך הוא לא ייתן להם, וזה תלוי בתשובה שלנו, ותקשיבו טוב טוב למה שחיים עיקר אומר לכם היום. התוכנית שלהם, להוריד את הר ציון שהיום ואזור הכותל ולבנות שם את הפירמידה כמו של מצרים. זה אמיתי. והפירמידה הזאת מרכז כישוף בינלאומי שרוצים לשים אותו על בית המקדש. הם הולכים להעיף את הכיפה מזהב ואת המעוין, לעשות שם פירמידת ענק. מי שראה איך נראה בטהרן, או מי שראה פה את כל הכיכר, הרי כשלוט בוחר את ערי הכיכר. ערי הכיכר זה סדום ועמורה. עשו לך פה ערי כיכר, כנס לכל עיר, תראה שם את העמודים של את ה... אני כבר... ברוב הדברים האלה, שמו שם פירמידות בכל מקום. כל מקום זה סמל אילומינצי של כישוף. ברגע שיש לך תליון כאן של המשולשים, עם שישה משולשים, אתה תחת כישוף. ברגע שאתה מסתכל על הדגל, אתה צריך לדלג. דגל זה גם תדלג, למה פסח זה לפסוח. עכשיו בימים האלה של פסח תדלגו, זה נשון לפסוח. תדלגו על כל מה שאתם יודעים. תרחמו על הילדים של עצמכם, תרחמו על עצמכם. חייבים לקום ולעשות. אין זמן לדיבורים, נגמר. תגידו לי, מה אני יכול לעשות? אני לבד, אני לבד, אני זה, אני זה. אם אתה אומר את זה, הפסדת את הכל. יש בישראל עבודה זרה. תפסיק להגיד, רוני, אני לא בוחר ולא אבחר. אתה צריך לבחור בבורא עולם ולהבין שרק כשאנחנו מאוחדים. תתחיל, אתה ואתה וישראל ורוני ונורית ואיתן וברכה וכל אלה תתאחדו. תגידו, אנחנו בשביל עם ישראל.
אנחנו בשביל עם ישראל. אין לך כוח, אתה יושב בבית כי קצת אתה חולה, תוציא מהתוכנית חיסכון שלך או שלך. ותגיד, אלה הדמים שאני תורם בשביל להציל את עם ישראל, בשביל מי שמחזיק חיים כהן את מפתח הגאולה. בואו נקום ונעשה. בואו נקום ונעשה. הכוח, אל תתבלבלו. אנשים קטנים עושים מהפכות גדולות. קטנים. אל תפחדו. הפחד הוא המשתק. זה שאתם מעבירים כל היום סרטונים, זה מפרק אתכם, זה מכניס אתכם לקורבנות. אתם צריכים כל הסרטונים שצריך לשלוח, זה את השיעורים האלה. לחתוך קטעים ולשלוח. חיים מסכן עובד לבד, צריך להביא לעוד 3-4 אנשים שיסרו. היה נתנאל, פרש, לא יודע, מאבד זכויות. כל מיני אנשים לא... נתן להם הקדוש ברוך הוא זכויות, לעזור. אין לך כסף לתרום, אז בוא תעשה. תלמד עריכה, תערכי סרטונים. מי שיכול, תורידו קטעים. אתם מרוויחים עולמות, תפיצו. זה יגיע, אני אומר לכם באחריות. זה יגיע. הקדוש ברוך הוא, זה החלבן פה, זה לא צחוק. זה יגיע בשניות למיליונים. אנשים יתחילו לקלוט איפה הם חיים. הם בסוף אלה שמתעוררים. אתה לא יודע מה היא שארית הפלטה. אומר הנביא, שארית הפלטה תישאר בהר ציון. הר ציון שאנחנו מכירים, הוא בסך הכל לא שטח גדול. אז תראה, אם אתה רוצה להגיד שארית הפלטה, אז אולי לא יישארו פה בעולם הזה רק כמה מאות אלפים. אני יודע כמה יישארו. אין לי את המושג בתוכניות של הבורים. מה אנחנו יודעים? אנחנו קוראים את הנביאים. אני אומר לרוני, במצב שאתה נמצא, אז אני כחי מכר, אומר לך שהמצב שלי הרבה יותר גרוע משלך בקטע שאתה מדבר. אותי גם כן הילדים החרימו, בגלל שאני מדבר נגד הקרטרונה. אז החרימו. לא ראיתי אותם כמה שנים. זאת אומרת, אותי גם כן, המשפחה, כולם נטרלו. ואני מחויב, בגלל האילומינטים, בגלל שאני החזקתי רכוש גדול מאוד בידיים, החליטו לחסל אותי כלכלית וגם פיזית. לא הצליחו, כי הקדוש ברוך הוא פה, החלבן פה, והם גם לא הצליחו. אז תדעו לכם, שהסיפור פה, אם אתם כבר בשעה כזאת בלילה, נמצאים ערים, וכבר עוד מעט 3 בבוקר, זאת אומרת שלא סתם הגעתם לשידור. עם ישראל הוא עם יקר מאוד, הוא פשוט יעלום שמכוסה בקליפה. הבעיה היא שעם ישראל היום נמצא תחת מתקפות. אתה מרוסס כל רגע נתון. צאו עכשיו, תראו איזה ריסוסים שמחליש אותך. אתה, דברים שאתה לא רואה, זה תדרים שנשלחים לך מהפנסים ברחוב, מהראוטרים, מכל המערכות. כל אלה פועלים להחליש אותך, ומי שמבין קצת בדברים האלה, שזאת, אתה תחת מלחמה כימית ותחת מלחמה אלקטרונית נגד אזרחים, שהתוקפים שלך זה אנשים מתוכך, בדיוק כמו בשואה, נכון? שמו עליהם קאפו, אתם יודעים מי זה הקאפו? יהודי שנהיה שומר על יהודים אחרים. עכשיו, אל תיקח את ה... עדיף לך לא לישון ולא לקחת את הכדורים שלהם. בכלל כל כדור של הממסד, כל משחה של הממסד היא רעילה. היא תהפוך אותך עם בכוונה. הכדורים הכי נמכרים היום זה כדורי הרגעה. הכדורים הכי נמכרים זה כדורי שינה.
כי התדרים לא נותנים לך לישון, והריסוסים מחסירים את החמצן, והתודעה שאתה חשוף לתוך המכשירים האלה, והצרות שהממסד מייצר לך, מזונות, ארנונות, הוצאה לפועל, הופכים אותך, הם הרסו פה את האבות בישראל, האבות בישראל הם כבר לא אבות. הם, עכשיו, אם אתה רוצה לשמוע ממני, הצעה, שים את הילדים בצד, אל תלך אליהם. אני אומר לך דבר שקשה לשמוע, אל תלך לילדים. לך תבנה את החיים שלך מחדש. תבנה אותה מחדש, תברח מהממסד, הוא לא מעניין אותך שיחפשו אותך באפריקה. אז תדעו שמתוך העניין הזה, שאתה חייב להבין שהם עכשיו החליטו, שנבין רגע איפה אנחנו נמצאים. לא, הצרות הן רק בראש, אין צרות לאף אחד. יש לחצים, לחץ, תהפוך את האותיות, תחלץ. אתה חייב להיחלץ מהלחץ. פשוט תחלצו מהלחץ. היום האנשים, מי שיש לו מעט אור בעיניים ולא נמצא בחושך, אז הוא רואה את מה שאחרים לא רואים. ואתה ראית, והילדים שלך לא ראו, וההורים שלך לא ראו, ואתה הגיבור פה. כל אלה שנמצאים בשיעורים האלה, כבר לא מעכשיו, כל אלה שניצלו, יש כאלה, אמא שלי הכריחה אותי, אמרו לי, אם לא, אני לא אבוא לליל הסדר, לך תקבל זריקה. אז אמא שלך הרגה אותך. זאת אומרת, אם אתה לא עמדת על דעתך, יש לך כיבוד הורים, אבל לא למות. זאת אומרת, ואותו דבר עם הילדים שלך, אם הילדים שלך עזבו אותך בגלל שאתה זה, שלח אותם לקיבינימט, אפילו שזה כואב להגיד. אז עכשיו תדע לך, אל תתקרבו לכדורים שלהם, אל תתקרבו לקופחים, אפילו שאתם, תבינו, כשהיה בית מקדש, מה עשו? הלכו לכהן. הלכו לכהן, אמר לו, היה מסתכל בהורים בתומים, אומר לך, תשמע, אתה אתמול אמרת לשון הרע, אתה אתמול פגעת באשתך, אתה אתמול פגעת בזה, אתה אתמול לקחת משהו לא שלך, בשביל, אתה אתמול הייתה לך גאווה, אתמול, אצלי שזה נפגעת בכל מיני איברים בגוף. כל מה שאתה צריך לעשות, לעשות תשובה, ללכת להביא קורבן, החל מתור, יונה פשוטה, אם אין לך כסף, תביא יונה, תביא כבשה, תביא תרנגול, תביא פרה, תביא את מה שאתה יכול, ובזה יתקפרו לך עוונות. אז לכן שתבינו, בעם ישראל, אתה יכול להתרפות רק מהצלילות המוחין שלך, יפנו את עצמי להרגיע את עצמך, כי הלחצים, אני אומר לך שאני יודע שכמה זה קשה, כי גם עליי זה פועל. אני עומד פה ומדבר שעות על גבי שעות, אילולא הקדוש ברוך הוא שנותן לי את הכוחות לדבר, תחשוב, לעמוד פה לדבר 3-4 שעות, אני לא קורא מספר, ואני לא זה, אני בא לשיעור, ואני מוציא את מה שהקדוש ברוך הוא ומה שהחלבן הקדוש אומר לי להגיד. ואני מתבזה גם לפעמים, אומרת שמה שאני מבקש תרומות ומעשרות, אני לא יודע, קרו אותי למכונת אמת, קרו אותי לא יודע לאן שאתם רוצים, שכל מה שאני רוצה זה להציל עוד אנשים. וזה הדבר שאתם צריכים לשאוף, גם להציל אתכם, צדקה, תרומה, מעשרות, מביאה את הגאולה ומצילה אתכם. עכשיו שאנחנו מסתכלים, אתה שואל את שמואל היקר, תגיד כמה תרמו? אומר לך זה, היו כמה שהפתיעו, אבל כל השאר, השם ירחם ויציל. אתה אומר, לא, אתה רוצה להתייאש, אומרים לך, חיים, מה אתה רושם? לא. אתה לא, אתה כבר שנתיים מבקש, מתחנן, כל שיעור, אומר להם, תתרמו, כי אם זה אפשר להילחם, זה הנשק, זה הדם, זה המכת דם. עיניים להם ולא יראו, אוזניים להם ולא ישמעו. לא רוצים לדעת, לא רוצים לשמוע. אז עכשיו תדעו. ופה בדברים האלה, דווקא שתדעו דבר, דווקא אלה שאין להם, אני מעיד שרוב האנשים שנתנו ממיטב ליבם וכספם, זה אלו, רובם לפחות, אנשים, מה שנקרא בלשון הזה, לא שהם קשי יום, אבל הם עובדים קשה, והלכו לעבוד שעות נוספות. והכסף הזה יש בו ברכה,
שכמה שאתה תוכל, נגיד מישהו הביא לך 1,000 שקל, והוא הביא את זה מדמו, כמו שקיבלת 1,000,000 שקל. כי השם יהפוך לך, כי אין לאנשים זכויות, צריכים בשביל לתרום, צריך זכויות, כמעט כשכל אחד יכול להיות שותף של החלבן, בחלום הלילה. בשביל זה גם המניעה, אין להם זכויות. היה אחד, תרם, התחרט, תחזיר לי. קולטים את השיגעון. אנחנו עוד מעט נפרסם אותו, אם הוא לא יעשה תשובה, לפעמים הוא שומע, אני מקווה שהוא מקשיב. אם הוא לא עושה תשובה עד שמיני, ולא יודע מה יהיה פה, אני הולך להפיץ אותו בכל העולם הזה. כאילו שהוא לא, לא מבין מאיפה זה יהיה פה. כי הדברים שאני הגעתי פה עם בני אדם, זאת אומרת, לא ראיתי כאלה דברים בחיים. כאילו, אתה מבין שזה רק בגלל שמתעסקים בקדושה. אז טוב, אז בואו רגע שאנחנו לא... כי השיעורים האלה, צריך לעשות אותם מהבוקר. השעות האלה של הלילה, זה שעות חשובות, ועכשיו זה הזמן, כי זה גם הלילה מיוחד של פסח. יש אימצות של מלאכים, והפמליה של מעלה. זה משפיע, אל תחשבו שלא. כי הקדוש ברוך הוא רוצה לראות מישהו שמוחה. הוא רוצה לראות שאתם מוחים או אתם מזדהים ממך. כי בשביל הבורא אין לו בעיה של מטרה, הוא יכול להשמיד ככה את הביובים, את השלטון, את כל העולם הוא יכול ויכול להביא אותך פה לארץ ישראל, שכאן יהיה שפע, שהאדמה תצמיח לך כל פרי כזה ולא יחסר לך כלום. כמו שעכשיו הוא שומר עליך. לפי כמות הריסוסים, בתי המחלות היו צריכים להיות מפוצצים. לפי החום שהם עושים בכוונה, למה הם עושים את החום הזה עכשיו על החוט? שנשים יתפשטו, שנשים ילכו ערומות ברחובות, שגם גברים, ואז זה כאילו מוריד את הצניעות, ואז הקטרק בא ומכניס. אז, וגם שתבזבזו חשמל, ברגע שאתה מפעיל את המזגנים, אתה נהיה חולה מהמזגנים, באוטו, בזה, תדע לכם שכל הפעולות האלה מחושבות. אני אומר לך את המזגנים, עכשיו שלא תצא החוצה, שלא תעלה לבית המקדש בגלל החום, בגלל הפקקים, בפקקים אתה עומד בכוונה, הם עוצרים אותך ומתגנים את הסבתא שלך. למה? כי כל הכבישים מפוצצים קרינה. אני נוסע עם מד קרינה, אני מסתכל, אני רואה איך המד קרינה מגיע לאדום. זאת אומרת, אתה לא מרגיש, אבל אתה מתוגן. והברזל שיושב בתוך האוטו עוד יותר. אז תבינו, אבל הקדוש ברוך הוא שומר עליך. הוא שומר, אומר, תשמע, אתה צריך לראות, הנה חיים אומר לכם, אתה חי בנס. חודש ניסן, כל רגע זה נס. כל שנייה אתה בנס. והניסים, אתה לא רואה אותם, כי אין בעל הנס, מכיר בניסו. מישהו שעשו לו נס, משרם, אפילו לא מודע לאיזה נס עשו לו. אז כל עכשיו תודה, תודה, זה ימים עם כוחות, שעכשיו הקדוש ברוך הוא מגביר את הניסים, הם מרססים, עוד מעט הוא ירסס אותם. אבל רק תראה לו שאתה איתו, תראה לו שאתה אומר, שמע, אני רוצה תשובה. מה זה לעשות תשובה? זה לא לשים כיפה, זה לא להגיד שמע ישראל. לעשות תשובה זה להכיר שהבורא הוא פה, שאין אויב באמת, שאין ימין ואין שמאל, והכל זה הבורא. הוא אומר לך, תשובה תלויה בתרומות ומעשרות וצדקות. תעשה את זה בשמיים כאילו עכשיו הפכת לתינוק בן יומיים בלי חטאים. ככה הוא מבטיח לך, ראה מה שהקראנו בשיעור של אתמול. תראו, זאת המציאות. אם אתה מכיר בנביא של הבורא, אם אתה מכיר בכל בדברים שלו, אז אתה רואה את הנס הולך ייפול מצדך 1,000 ורובבה. 1,000 טילים, 10,000 כתבמים. אליך לא ייגש. אליך לא ייגש. זאת אומרת, הבטחה אלוקית. הרי מה אומר דוד? פי אדוני שפתי תפתח. ופי, פי זה הפה של ישראל, של חיים, של ברכה, של איתן, של רונן. הפה שלך שפתי תפתח ופי יגיד תהילתך.
תיקח את התהילים, תיקחי את התהילים, תשלימו כל יום. תהילים זה כוח עצום, זה תדרים. כשהרי הם פועלים, איך עובד התדר? תראו, אני לא אעשה עכשיו שיעור הזה, יש שיעורים מלפני 4 שנים על תדרים, חפשו ביוטיוב, חפשו, השיעורים האלה נמצאים. ואתה יכול לשמוע שם בדיוק איך עובדים התדרים. אני רק אומר, תראה, אני רואה פה את השאלות כמה באמת צריך. קודם כל, בשביל לעשות את זה, זה צריך להגיד כמה שיותר. עכשיו, מה זה כמה שיותר? כי המלחמה, המכה הראשונה היא דם, דם זה כסף. ואתה נלחם במכה הראשונה בכסף. והכסף הזה, איך הוא עובד? זאת אומרת, כשהייתה מכה דם במצרים, אני התחלתי קודם ולא השלמתי. שאתה, אבל אנחנו מדברים על פסח ועל הגדה, אז קודם כל שתבין מהי מכת הדם. מכת הדם היא בעצם מכת הכסף, ולא מה שחושבים שהמים הפכו לאדומים. זה בקטנה. זה לא, כי גם, למה אני מחשב זה בקטנה? כי אחרי שמשה הפך את היור לדם, הביאו את המחשפים, וגם הם הפכו את היור לדם. זאת אומרת, לא היה פה כישוף כזה גדול. אבל מה החוכמה הייתה פה? החוכמה שאת זה החרטומים לא יכלו לעשות. שהמצרי כמצרי, כי מה זה מצרי? זה אחד שמצר עליך. זאת אומרת, ביבי מצר עליך, שר האוצר מצר עליך, הביוב, שר המשטרה, השוטר שפיצץ אותך בגלל עם השיחה, הוא המצר, הוא המצרי. כל מה שעושה לך צרות, הוצאה לפועל, בית משפט, כל החורבנים שיש במדידה הזאת, המיסים, הדלק שמתייקר, הכל, זה הצרה, זה המצרי. הוא נקרא מצרי, כי הוא מצר עליך. סתכל טוב, מי מצר עליך? הפקח שעושה לך עכשיו רפורט על שטח לא שלו, הוא מצר עליך. הדלק שעולה ומטפס, הוא מצר עליך. הצבא שהפקיר אותך ונותן לך זריקות, הוא המצרי שיושב עליך. תתעורר. אתה עכשיו במצרים, ואתה לא בן חורין ולא בן חרטטים. אתה ממש לא, אתה עבד נרצע על אדמת ישראל של כל היצורים שכל היום מצרים אליך. ואתה לא אומר את האמת. אם אתה באת והחזקת אגדה באף, ואתה נמצא ברשתות מלשון מלכודות, ואתה אומר, עכשיו אנחנו בני חורין. יש לך חור במוח. כי אתה לא רואה שאתה עבד? אתם לא רואים שאתם עבדים? אתם לא רואים שמרססים אתכם כמו ג'וקים? אתם לא רואים שכל תפוס אתה מחזיק מרוצס ברעל? שהפירות שאתה אוכל מושקים? במי קולחין שזה מים של ביוב ואת המים שיש לך בברז עכשיו הוצאת אותם בשירותים מחזירים לך אותם במים שאומרים לך ישראל מתייבשת אתה שותה את המים של מה שאתה מוציא מהגוף כתור מים מותפלים בכל הברזים בישראל ואתה גם מתקלח איתם זה בכלל לא מים אתם מבינים? אז זאת אומרת, אתה עבד, אתה לא יהיה לך שום שליטה, אתה לא יכול לעשות כלום. שולחים לך את הבן או שולחים אותך למילואים, אומרים לך לך, אתה הולך למות. ואתה הולך בשירה ובזמרה, כי לימדו אותך לשיר. למה אתה לא מוחה? למה אתה לא אומר למפקדים, תצילו את החיים של החיילים שלכם ושל אחיכם? קוטלים אתכם בעזה, אתם בשר תותחים. ומי שאומר אנחנו ננצח הוא שקרן. כי מי שנותן למחבלים בתי מחלות ושם עליהם שמירה ונותן להם אוכל משובח, שאפילו היועצת המשפטית היא מחשימה, אומרת למה אתה נותן להם נקניקיות? זה לא בריא. ולילדים שלך שאת נותנת נקניקיות זה כן בריא? אתם מבינים על איזה בשר מדובר פה של אחד מהמשפחות ששולטות פה במדינה? אם זה אוסם, אם זה תנובה שזה, כל אלה שייכים לאילומינצים. כל היין שאתם שותים לא קשר בכלל. אז על מה בירחתם? אתם צריכים להבין
שהכל פה שקר, הרבנות זה שקר, בתי המשפט זה שקר, הם עכשיו החליטו לגלות לכם שהכל זה שקר. אבל הוא לא עושה לך את זה בבת אחת. הוא עושה לך את זה טיפין טיפין. איך הוא עושה לך את זה? הוא אומר, תשמע, מחבל שעכשיו רצח, אני הופך אותו עכשיו לקדוש. אני קודם כל מטפל בו, מרפא אותו, דבר שיותר לו אוכל של בית מלון, אחר כך משחרר אותו, הוא למד אותו אוניברסיטה, אחר כך הופך אותו לעניה 2 ולעניה 3. כל המחבלים פה, השבק מייצר אותם. למה? הוא חייב שיהיה אויב. הוא חייב שיהיה לך אויב, שתחשוב שיש מישהו שתעביר את המיסים שלך, שאוכל להגיד לך, מיסים לביטחון. אומר לך, משקר אותך 5 מיליארד שקל הוציא על כתבאמים. למה אתה משקר? איך יצאת 5 מיליון שקל? יש לך מומחים לטילים שאומרים ששום טיל בישראל. אתה רוצה לגנוב עוד 5 מיליון, להעביר אותם לביטחון, לראש השבק, שיחלק את זה, ויקח ממך יותר מיסים, ואז יגיד לך, אני סוגר לך את העסק, אני לוקח לך עוד יותר דלק, לשעבד אותך. הם רוצים הרי למוטט את הכלכלה, הקדוש ברוך הוא עדיין לא נותן להם, כי הכלכלה כבר בזמן אתה צריכה ליפול. אתם יודעים כמה עסקים נסגרו בדרום? ופה, עכשיו, אנשים לא חיים בבית, מי משלם להם? טוב, הם מדפיסים את הכסף, אז אין להם בעיה. בעלי בתי המלון זה הרי אותם משפחות ששולטות פה, זאת אומרת מעבירים להם את הכסף. הטירוף פה במנידה הזאת הוא כבר הגזים עבר. עכשיו, אבל תראו, אין, אתם לא מבינים, צהל נגדכם, צהל הרי מרסס אותך עכשיו פה, הוא גם שם לך את כל המערכות האלקטרוניות האלה ששולטות בך. אם העיניים שלך שורפות, אם קשה לך לנשום, אם אתה משתעל, אם אתה לא מרגיש טוב עם הזרועות כואבים, המפרקים, אתה קודם כל מרוסס ומוקרן. ואני אומר לכם שרוב האנשים חולים. לא, אמנם לא נשכבים על הרצפה, כי אם לא היה הקדוש ברוך שומר עלינו, היינו על הרצפה. עד כדי כך. אז מה שהוא רוצה מאיתנו, בורא עולם, הוא בטח יעשה לך עוד זעזוע. עשה לך אבל אומר שאנשים לא קמים. אז אני אומר, הוא נותן עוד הזדמנות. הוא נותן עוד הזדמנות. כי אל רחום וחנון השם, הוא לא רוצה שעם ישראל יעונה לו רע. הוא שומר על עם ישראל. והצדיקים שפועלים עכשיו בשמיים, הם שומרים עלינו. אתם לא יודעים כמה. אתם לא יודעים כמה חיים כהן החלבן שומר על עם ישראל. מה אתם חושבים להגיע להר ציון? זה מה בכך? מקום שבו מלכות בית דוד להגיע בראש חודש, שזה התאריך הכי חזק בשנה. כל ראש חודש להגיע שנה אחרי שנה, ולעשות באיפה שהמלכי יהודה היו יושבים. אתה לא חושב שזה משפיע בשמיים? אתם לא מבינים שבאים ועושים שם הפרשת חלה? איזה כוח עצום זה? נראה לכם אירוע, ויש אנשים שמרשים לעצמם לא להגיע. יש לי התחייבויות קודמות. לא, לא. אין לך או לך התחייבויות קודמות. אין לכם זכויות בגרוש. והקדוש ברוך הוא מסלק אתכם מהר ציון. כל אלה שלא מצליחות או לא מצליחים להגיע בלי סיבה אמיתית, אין לכם זכויות נקודה. כי שם מקבלים זכויות לא רק להיום, גם לגאולה. כל דקה שאתה בהר ציון, כל שעה שאתה בהר ציון. חייב להבין מה הכוח של הר ציון. אבל מה לעשות? אין זכויות. אותו דבר, גם לתרום צריך זכויות. אין זכויות. אנחנו רק נבקש מבורא עולם, נבקש מהקהל הקדוש, מאנשים הטובים, ויש אנשים טובים, זכיתי להכיר, ובהם אני מתרכז, שקודם כל, תהיו חזקים בימים האלה, תהיו חזקים, כי הולך להיות קצת שינויים במזג האוויר, על כל מה שמשתמע בכך. ורק תהיו חזקים, לא נגיד מה ולמה וכמה, תהיו חזקים. כי אנחנו בעיצומה של מלחמה, אנשים לא מודעים לזה, אבל אנחנו במלחמה רצינית. אמרתי לכם, המלחמה לא רואים אותה, כי הרבה, היא נעשית פה מהריסוסים, היא נעשית מהתדרים, מהמים שאתם שותים, מהמים שאתם מתקלחים. אמרתי גם פעם, תתקלחו במים פושרים.
אפילו קרים, אל תתקלחו במים חמים. המים האלה מסוכנים לאור. הם פותחים את הנקבוביות, מיוחד אצל נשים או אצל זה, כאילו זה סבונים. תקנו רק, תשתדלו למצוא סבונים בלי פרוונים ובלי על כל החומרים הרעילים שיש בסבונים. תשתדלו כל פרי לא לאכול עם הקליפה, להוריד את הקליפות ולשפשף טוב טוב את הקליפות גם כן, כי כשאתה נוגע, למשל אתה מקלף תפוז, אז הוא מרוסס. אז אתה עם האצבע לא שם לב, אתה מקלף, אבל הרעל עבר לכאן, ואחר כך אתה לוקח פלח ואתה אוכל, אז הרעל חודר אליך. אז תמיד תקפידו, אחרי שאתם מקלפים תפוז, לשטוף ידיים. או כל קליפה אחרת. תשתדלו מלפפונים להוריד את הקליפות, גם לעגבניות, כי זה לא יורד במים. אתה צריך להשרות את זה עם חומץ. אתה לא יודע כמה אנחנו מורלים. כל רוב המזון מסופק על ידי סין. התבלינים סינים. הכל פה נהיה סינים. תחפשו את החנויות הקטנות שמייצרות לבד. את החקלאים הקטנים שמייצרים לבד. חייבים היום בשביל להציל נפשות להימנע מרוב המזון ששייך לממסד. להיכנס לסופר זה כמעט סכנת חיים, כי הרוב האוכל שם מורעל, אבל גם מרעילים אותך מעל הראש. אז אבל זה, אני חובתי להזהיר, אני רוצה להציל עוד בן אדם ועוד ועוד. אתה יודע למה קוראים לזה הדברה, ישראל היקר? כי זה נגד הדיבור. זה A, הדברה, נכון? A דיבר A. זה דבר, הדברים, זה, הם קוראים לזה הדברה, הם משתמשים באותיות של הבורא, כי אין כזאת מילה בעברית, הדברה, אלא זה המלחמה בדיבור. כמו שאין דבר כזה תברואה, ואין דבר כזה בריא. אין דבר כזה, זה המצאה. מי שמדבר על פרות בריאות זה פרעו, ואין שורש כזה בעברית, כי השורש של בריאות זה ברא, ברא זה רק בורא עולם. ברגע שאתה אומר בריאות, אתה בעצם נותן את הכוח לפרעו. אז שתדעו, אז השם שומר עלינו, ברוך השם שהוא שומר עלינו. אנחנו צריכים להכיר לו את התודה הכי גדולה, הכי גדולה בעולם. תגידו אותה, מודה אני לפניך. תגידו את זה בכל הכוונה שאתם יכולים להגיד, אבא תודה. מה שיחזיק אותנו זה השמחה, זה התקווה, לא של ההמנון המאפן, אלא כמו שהוא כותב פה, שיש הבטחה מהנביא ירמיה, ונתתי לכם לב חדש ורוח חדשה אתן בקרבכם. וסירותי את לב האבן מבשרכם, ונתתי לכם לב בשר. היום אנשים עם לבבות אטומים. כשאתה אומר שמע ישראל, עבדת את השם בכל למד בית, בית חף סופית, לבבך. זאת אומרת, יש לך שתי לבבות. אתה צריך לעבוד אותו מכל הלב. והרוב של האבן, הלב האבן הזה, מי שזוכר, שאומרים הכותל, כביכול, הוא נקרא כותל דמעות, יש בפנים. והיה כזה שיר, אני אמרתי אותו פעם. יש אבנים עם לב אדם, יש אנשים עם לב של אבן. יש אבנים עם לב אדם, זאת אומרת, הרוב האנשים היום קיבלו לבבות של אבן, לא מעניין אותם, לא אכפת להם, לא רוצים לדעת. 200 אלף איש זרוקים, זה האחים שלכם, זה סימן גאולה, יסובבו מעיר לעיר. תבקשו, תדרשו את הגאולה, היא כאן, החודש הזה, אם הוא גומר ויוצא בלי שיש פה סימן גאולה, והחודש אחריו אנחנו נכנסים ללופ של בעיות רציניות.
ואני לא רוצה להגיד דברים רעים, רק דברים טובים, שהקדוש ברוך הוא ישמור על עם ישראל, ירחם עליו ויציל אותו מעצמו, כי ההצלה הגדולה היא להציל את עם ישראל מעצמו. הוא עדיין מאמין בעצמותו. אין לכם שום עצמאות. לא הייתה עצמאות, אין מילה בעברית עצמאות. יש דבר אחד, עוצמות. במקום להגיד אנחנו עצמאים, תגידו, אנחנו רוצים את העוצמות. רוצים עוצמות של כוחות לדעת מה לעשות, מה לא לעשות ואיך לעשות. השם יברך את כולכם בעזרת השם. תתחזקו, תתאחדו, תבקשו את הבורא בכל מקום ובכל רגע נתון. ויהיה השם בעזרכם. כן, מה שכותב, מה שמעביר לנו פה, חיים היקר. תקשיבו טוב, מה שכתוב זה הנבואות האלה נתונות להיום. הקדוש ברוך הוא, כמו שרבי עקיבא שמח על הנבואות הרעות שמתממשות. אני לא נמצא בענייני משיח. אנחנו עכשיו סופרים היום יום שני לעומר, כמו שהוא אומר, למד ג' התאריך שאתם זוכרים מה עשו לנו אצל הרשב"י. הם לא רוצים שתגיעו לרשב"י בכלל, יפציצו שם, לא יודע מה הם יעשו. חכו, בואו נעבור את השבוע הזה. קודם כל שנעבור את יום שלישי רביעי, אז נדע שהתקדמנו לעוד שלב. חכה שנעבור את הימים האלה בעזרת השם. כן, טוב, לילה טוב לכולם, השם יברך את כולכם בשלום, אמן ואמן.